זה המון, זה נכון, לפאבים, דברים כאלה, בימי שישי בחגים, אבל כרגע זהו, מאז שהכרתי את ההרצאות של אמנון החלטתי שאני מפחית בזה. כיהודי חילוני שלא ראה בית כנסת, אפשר להגיד בחיים שלו, נכנסתי פעם אחת וזה קרה לי, פשוט קיבלתי את זה בלב, פשוט קיבלתי את זה בלב. אני בתהליכים. כמה זמן? חודש, מההרצאה הקודמת שלנו. חברים בתשובה? יש לי כמעט כולם. ומה, הם היו חילונים לפני זה? חילונים כופרים. ומה אתה אומר עליהם עכשיו? אפשר להגיד רבנים. הוא מסביר את הדברים בפשטות, וכל אדם יכול להבין משהו. זה מה ששמעתי על הדברים הטובים שהוא עושה כערבים, הרבה דברים טובים שמעתי עליו. בעזרת השם נעשה ונצליח והשם עלינו ברחמיו ירוויח. תודה רבה לכל הקהל הקדוש שהצטופף כאן לשמוע דברי תורה. יהי רצון שיצא קידוש השם מערב זה. לפני חודשים מספר הגיע למשרתנו אחד ממפקדים של חיל האוויר, בפיו הייתה שאלה האם ניתן להוכיח שיש בורא לעולם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיו בדברו. האם ניתן להוכיח שיש בורא לעולם? אמרתי לו, אפשר להוכיח תוך 20 דקות בתוך 5 דקות למי שמבין מהר. אמר לי, בלי משלים. אמרתי לו, בלי משלים. אני אדבר איתך על הוכחה לוגית. שאל אותי, מה ההוכחה? אמרתי, ההוכחה זה אתה.
אמר, אני הוכחה למציאות הבורא? אמרתי לו, כן. כיצד? אמרתי, אם אתה נבראת ולא על ידי עצמך, מוכרח שהיה בורא שקדם לך. אם נבראת ולא על ידי עצמך, מוכרח שהיה בורא שקדם לך. ומה ההוכחה שנבראת? יש שתי אפשרויות. או שהיית לפני שנבראת, או שלא היית לפני שנבראת. אם היית לפני שנבראת, לא נבראת, כי היית. ואם לא היית לפני שנבראת, אם לא היית לפני שנבראת, איך נהיית? הרי לא היית. אמרתי לו, זאת ההוכחה שיש בורא לעולם. היה לו קשה קצת לתפוס. הוא רגיל בטיסות, לא בדיבורים. אז חזרתי עוד פעם. ההוכחה שאני ואתם נבראים היא זה שאנחנו לא בראנו את עצמנו. איך נוכיח שלא בראנו את עצמנו? יש שתי אפשרויות. או שהיינו לפני שנבראנו, ואז אם היינו לפני שנבראנו, לא נבראנו כי היינו. והיינו תמיד, זה בלתי אפשרי, כי אנחנו בעלי זמן. אם לא היינו לפני שנבראנו, איך נהיינו? הרי לא היינו. מוכרח שהיה מישהו שקדם לנו, שברא אותנו. עד פה זה פחות מחמש דקות. הבנתם כן או לא? הבנתם כן או לא? מי יכול לחזור על זה? ובכן, אם מוכרח שאני נבראתי, מוכרח שיש בורא. כל נברא מעיד על בורא. דבר נוסף צריך לדעת. כל מוגבל יש לו מגביל. הכוס הזה מוגבל. יש לו גבולות. מישהו הגביל אותו. השולחן הזה מוגבל, מישהו הגביל אותו. האולם הזה גדול, אבל מוגבל, מישהו הגביל אותו. השמש מוגבלת, הירח, הכוכבים, מישהו הגביל אותם. הגלקסיות, גם הן מוגבלות, מישהו הגביל אותם. מי שגדול מהם, הגביל אותם. לכל מוגבל יש מגביל. המגביל שהגביל את כולם הוא הבורא. ולא, אין מגביל. כי אם לא היה מגביל, גם הוא היה מוגבל. ואם הוא מוגבל, אז זה שהגביל אותו הוא הבורא. מוכרח שיש בורא, ומוכרח שהוא מגביל ולא מוגבל. מוכרח שהוא הכל יכול. אם הוא לא הכל יכול, הוא מוגבל. ואם הוא מוגבל, אז הוא לא הבורא. אם הוא הכל יכול, אולי נאמר שהיו שניים. שניים הכל יכול. הנה יש לפנינו שניים. אם נגיד ששניהם הכל יכול, נשאל, אם זה הכל יכול, האם הוא יכול להגביל את זה? אם הוא יכול להגביל את זה, אז זה מוגבל, אז זה לא הכל יכול. אם הוא לא יכול להגביל את זה, אז הוא מוגבל, אז הוא לא הכל יכול.
מוכרח שיש הכל יכול אחד, מגביל בעינו מוגבל, והוא בורא לכל הנבראים. אחרי שעברו פחות מ-10 דקות, נראה את הפתיחה של הרמב״ם בספר המדע, והוא אומר בשורה אחת את כל מה שאמרנו. יסוד היסודות בעמוד החוכמות, לדע שיש שם מצוי ראשון, ממציא לכל הנמצאים. אי אפשר להעמיד שום דבר בעולם אם אין לך יסוד. את הבניין הזה העמידו על יסודות, אבל גם ליסודות האלה יש יסוד, זה הקרקע שעליה עומדים היסודות. היסוד לכל היסודות והעמוד לכל החוכמות זה לדע, לא להאמין, לדע שיש שם מצוי ראשון ממציא לכל הנמצאים. בלעדי זה אני ואתם לא יכולים להיות כאן, כי אנחנו לא עשינו את עצמנו. מוכרח שיש בורא לעולם, לוגית. אם יש מישהו שיכול לסתור את מה שאמרתי, אשמח לשמוע. כן, בבקשה, תעמוד. אתה הוכחת את זה באופן לוגי, שלא יכולים להיות שניים, כי אז אחד יגביל את השני. אבל אם יש אחד שהוא כל יכול, הוא יכול להגביל את עצמו. וזאת סתירה? זה לא סתירה. משום שהכל יכול אינו מוגבל אפילו להגביל את עצמו עצמו. להגביל אחר, זאת אומרת שהשני אינו יכול למנוע בעדו להגביל את עצמו. אם הוא יכול להגביל את עצמו, זאת אומרת שהוא מוגבל. לא. איך זה לא? מוגבל על ידי אחר. אני יכול להגביל את יכולתי עכשיו, אני יכול להרים 50 קילו, ואני מגביל את עצמי עכשיו להרים רק 3 קילו. זה לא שאני מוגבל לגמרי על ידי אחר שלא אוכל לעולם להרים סך כזה, אלא זה הגבלה של כל יכול. האם אתה יכול להגביל את ההגבלות שלך? האם אני יכול להגביל את ההגבלות שלי? כן. ככל יכול, כן. כאני עצמי, כאותו אחד. אם אתה מגביל את ההגבלות שלך, אז מעתה אתה מוגבל. ואם אתה איך? לא... מעתה אתה מוגבל, מאז שאתה מגביל את עצמך אתה מוגבל. לא, זה לא הגבלה. מוגבל, אם אתה לא מוגבל, אז עובדה שאתה לא הגבלת את עצמך. אין זו הגבלה קבועה. משום שהגבלה זו היא כפי רצוני, לאורך זמן, לתמיד, באופן זמני. הגבלה של אחר, בלי יכולת להתנגד, זוהי הגבלה. לזה אני מתכוון בהגבלתי. תודה. ובכן, אם יש לנו בורא, שברא לכל הנבראים, אנחנו שואלים לאחר מכן, האם הוא חכם? מן הבריאה אנחנו רואים שהוא חכם. חוכמה מניין לנו? החוכמה שלנו נובעת מהנתינה שהוא נתן בנו. אם כן, אם אנחנו רואים שיש חוכמה בבריאה, ובכל פרט ופרט שבבריאה, אנחנו יודעים שהוא חכם. חכם עושה דברים לתכלית. הבורא ברא נבראים. מהי התכלית שהבורא ברא את הנבראים? אם תכליתו לא תצא לפועל, אנחנו רואים שלמעשה החוכמה לא מתממשת. אלא מה? הוא צריך להודיע לברואיו מהי התכלית. מהם הדרכים העומדות לפניו? או שהוא יציג את עצמו ויגיד מה הוא רוצה, או שהוא יכתוב ויפרסם את המכתב, או שהוא ישלח שליחים. בשלושת הדרכים האלה נתגלה הבורא לברואיו. במעמד הר סיני, לעיני מיליונים, כולל אומות העולם, הופיע הקדוש ברוך הוא בעשרת הדיברות, ואמר, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. כתב מכתב,
והמכתב, מכתב אלוקים, חרוט על הלוחות, וגם שלח ביד עבדיו הנביאים את אשר עתיד לקרות גם לאורך אלפי שנים. לאורך ההיסטוריה שעברנו, יש לנו כבר מספיק ראיות שמה שהקדוש ברוך הוא שלח ביד עבדיו הנביאים שיתקיים לטובה, יתקיים. והוצאנו על זה כבר מספר קלטות שמדברות בעניין, ביניהם נבואות שהתגשמו, קלטת מספר 12 בטף, השלום עם ערפת, קלטת 35, גוג ומגוג 51, מה שעתיד להיות, וכן על זה הדרך. אם כן, נותן התורה במעמד של מיליונים לענק באי עולם, אומר בתורה מהי התכלית שרוצה מברואיו. ואנחנו צריכים לקיים את רצונו, כפי שהוא אומר, ראה אנוכי נותן לפניכם היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. אני נותן לפניכם שתי דרכים, דרך אחת של טוב, דרך אחת של רע, אחת נקראת חיים ואחת נקראת מוות, ואני אומר לכם, ובחרת בחיים. כרגע הבחירה נתונה ביד כל ברור וברור, האם לעשות רצונו או לא. והקדוש ברוך הוא יוציא את תכליתו, אם הבוחר יבחר בדרך לא טובה וישאר, תינתן לו אפשרות נוספת לבוא בגלגול עד שלוש פעמים כאדם, ולאחר מכן בדרך רביעית, על ידי צומח, דומם או חי, כשהנשמה כלואה בתוכם, ואז אותו אדם ישלים את תיקונו בדרך זו. יש אפשרויות נוספות, אבל בסופו של דבר הקדוש ברוך הוא דואג שלא יידח ממנו נידח. זה קיצור הבריאה, וכל מה שנברא בעולם נברא לצורך האדם. זאת אומרת, כל מה שיש בבריאה זה כלים כדי שהאדם יוכל להשתמש בהם ולהתעלות רוחנית, להגיע למדרגות הנישאות, שיהפוך את החומר שלו עד למדרגת רוחני, שזה השיא בעולמנו זה. ואם לאו, הוא ממשיך בעולמות עליונים, כגון גן עדן, לאחר מכן בעולם רביעי בתחיית המתים, ואחרון בעולם החמישי, עולם הבא, להרים את עצמו עד אין תכלית. זאת הבריאה בקיצור. עכשיו אנחנו צריכים להתבונן מה עומד ממול. מעבר למה שאמרנו כרגע, מנסים בכל מיני דרכים להסביר הסברים שונים ומשונים איך נוצר העולם. איך נוצר העולם, יכול להיות שזו שאלה מעניינת. מי שהיה לומד מעשה בראשית והיה זוכה לדע את סודות התורה, היה יודע איך נוצר העולם. מי שהיה זוכה יותר היה גם יודע מעשה מרכבה. אבל לא זאת השאלה איך נוצר העולם. לשם מה נוצר העולם? מה התפקיד שלי בעולמי? האם ייתכן שאני באתי לעולם למשך 70 שנה לאכול, לשתות, לעבוד, לנוח ולמות? האם זו תכלית? אם כן, במה אנחנו שונים מן הבהמות? ובשביל מה האדם נכון בשכל? בשביל מה האדם מפתח ומשכלל כל הזמן, כשבעצם מזה לא יישאר לו כלום? ואם זה כהכנה לאחרים שגם הם עתידים להסתלק, אז למי התכלית של כל הבריאה הזאת? שאלות כאלה חייב כל אדם מאיתנו לשאול ולהתבונן בהם תדיר, בשביל לא לפספס את החיים שבעצם ניתנו לו. זה למעשה דבר שאדם היה צריך לשאול שאלה ראשונה בפתיחה, ברגע שהוא מתפקח ממעשה הילדות, ולהגיע למסקנה מחייבת. אין שום דרך חיים אחרת שמסבירה את תכלית החיים ואת סיבת הבריאה. ואם אני טועה,
אני מוכן להתקן על ידי אחד מן הקהל. כן. פה מיקרופון. נתת פעם דוגמה באיזה סרט וידאו של מגדל שלום. תכלית החיים, כדי להסביר למה נולדנו. ואמרת שלא הגיוני שבן אדם יבנה מגדל, וביום הפתיחה שלו, אחרי שהוא עבד כל כך קשה, יפוצץ אותו. אותו עיקרון כמו אלוהים, שלא יכול להיות שהוא נתן לנו לגדול, להגיע לפנסיה, לדעת מה לעשות, ניסיון, ופתאום ייקח אותנו וכאילו כלום. לפי דעתי זה לא נכון. ראה דוגמה. אני אומר שאנחנו יכולים לבוא, באנו לעולם, בשביל תענוג של הבריאה עצמה. כגון ילד, אתה יכול לראות ילד קטן שהוא בונה בלגו, בונה מגדל, מתאמץ, בונה חצר, בונה בית, בונה דלת, נגמר הבריאה, נגמר המגדל, המגדל יפה, מראה לאמא, נגמר, הוא הורס אותו. לנו, אנחנו אולי לא בונים מגדלים, כי אין לנו את האמצעים, אין לנו את הכסף, אבל איך תראה אנשים עשירים, כמו דונלד טראמפ, בראיין אותו בטלוויזיה, אז ראיינו אותו, אמרו לו, תגיד לי, מה... ראיינו אותו בטלוויזיה ושאלו אותו, מה אתה מתכוון לעשות עם כל הבניינים שאתה בונה? אז הוא אמר, לא אכפת לי, העיקר שזה יפה, נהניתי לבנות, נהניתי להראות לעולם שיש לי כסף לבנות. תענוג בבריאה עצמה. אני שואל אותך, אותו אדם שבנה והוא נהנה בבנייה שלו, אם הייתי בא בסוף הבניין שהוא בנה ומפוצץ אותו, הוא היה מצטער או לא? שאלו אותו את זה והוא אמר שלא. שלא. והוא, יש לו כסף להגיד שלא, אני הייתי מצטער מאוד. אם הייתי מפוצץ לו את כל הבניינים וגם לא נשאר לו כסף, הוא היה נהנה? מניח שלא. לא היה נהנה. אני מניח שלא, בגלל זה, אבל אני לא מבין, בגלל זה אני לא מבין את תכלית מבול נוח. לא, למה הוא לא נהנה? הוא היה צריך לענות עוד פעם. תראה, הוא צריך בית לגור. תן, אני אסביר לך. הוא היה צריך לענות בכפלי כפליים, כי סוף סוף אחרי שפוצצו לו את הכל ושרפו לו את הכסף, הוא יכול להתחיל לענות מחדש. אבל... אז אתה טוען, אתה טוען שמבול נוח נעשה כדי שיהיה לברום מחדש. אני אסביר לך. אני אסביר לך. אם זה היה כמו שאתה אומר, והאדם באמת היה חושב כמו שאתה אומר, אף אחד לא היה בוכה על מת. לא היו מדברים ברדיו על מקרים טרגיים כמו מישהו נפטר או מישהו נדרס. הוא נהנה עד הרגע האחרון, באמת, אחד מת בדיסקוטק, איזה כיף, אין דבר יותר טוב מזה. בשיא הנאה הוא הלך. לא נשאר לו טעם מר אפילו מזה. אבל אף אחד לא חושב כך. כשזורקים פחית אחרי שותים קולה, לא בוכים. למה? כי זה מבינים היה לתכלית מסוימת. וזה נועד בשביל זריקה. אבל כשאנחנו זורקים אדם לקבר, אנחנו מבינים שפה היה פספוס. משהו פה נעצר, משהו נבלם, משהו נלקח מאיתנו. מה היה יותר פשוט לחשוב כמו פחית? נגמר, זרוק לפח. כן, אבל אנחנו לא הבורא. אולי הוא לא בוכה כשאתה מת. לכן הבורא נטע בך את הרגשות האלה ואת הידיעה הזאת. אפילו אם אתה לא יודע את זה בהבנה, אתה מרגיש את זה. אדם נלחם על חייו, הוא רוצה להישאר. מה אכפת לך אם תמות עכשיו או בעוד 70 שנה? אם אין המשך אחר כך, הרי לא תרגיש את החסרון של השנים האלה. אז מה אכפת לך? אלא לחימה על החיים. יצר הקיום הוא יצר שהוטבע בך על ידי הבורא, בשביל שתשאל את עצמך למה בעצם אני נלחם להישאר, ולמה כי אני עומד ללכת ביום מן הימים. זה הסיבה שנובעים בך מעיינות חיים בלתי פוסקים, ואתה מבין בתוך תוכך, בלי הידיעה אפילו הברורה, שזה לא נגמר. שיש המשך, ואם לא חבל, החבל הזה בא להגיד לך, תתבונן, זה לא סוף הדרך. יש לי הערה נוספת מקודם בקשר למקביל. רגע, למוגבל. הראשונה בסדר? מצוין. מצוין, ברוך השם. בקשר... בקשר להערה הקודמת, שנתת ציטוט מספר המדע של הרמב״ם, ואתה מזכיר אותו הרבה, רמב״ם, וכולם לומדים משנה תורה, היד החזקה, 14 ספרים. תראה, הספר הזה שהוא כתב, הקבוצה של הספרים, בזמנו כינו אותם ספרי המתייוונים, רבנים עצמם, אם אני אבא מרי,
ורבנים בזמנו, הרעב"א כתב בזמנו השגות, שזה כתוב ואסוף בישיבות, שהוא השיג השגות על הדברים שהוא כתב. היו שלוש טענות כלפי הרמב״ם. אחד, שהוא לא הלך לפי התלמוד. אז מה השאלה? השאלה היא, איך היום יודעים? הטכנולוגיה עזרה להבין שהספרים שהוא כתב אז טוב? לא, בוא אני אסביר לך. כשהרעב"ד כתב השגות על הרמב״ם, הוא כתב אותם מסיבה אחת. הרמב״ם היה צעיר ביחס לרעב"ד, שהיה זקן בן דורו והיה גדול לדור. וכשהוא כתב, הוא כתב בהקדמה הרמב״ם, שמי שילמד בספרי אלה לא צריך לשום ספר אחר. נכון, הם פחדו שיצטמצם התלמוד והתורה שלנו, אין דבר כזה בעולם שתגיע לדרגה סופית ולא צריך. הרמב״ם לא התכוון לומר באמת שלא ילמדו יותר ספרים, אלא אם אדם רוצה להיות בטוח שאם הוא יעשה את כל מה שכתוב בו יהיה לו את התכלית הנצחית, יכול לסמוך עליו ולא יפחד. אבל שלא יתפס חלילה כאלוקה, כדמות רוחנית, אתה מבין, שאין עליה חולק. הרעב"ד השתדל לחלוק עליו במקומות רבים, והוא כותב הוא בעצמו שזאת הייתה מטרתו במחלוקת שלו, ולכן אפילו יש ביטויים חריפים שהוא משתמש כנגד הרמב״ם, בשביל שלא יחזיקו ממנו יותר מדי שאי אפשר לחלוק עליו בכלל. כן, ובאו רבים אחרים וגם עשו, שרפו את הספרים שלו, רבנים בזמנו שרפו, נכון, את הספרים שלו במקום, החרימו את הספרים שלו, נכון, מורה נבוכים וספר, נכון, המדע. אבל שם זה מסיבה אחרת, בגלל הפילוסופיה. כן, זה עודד ללמוד תורות מחוץ לתורה. יפה. הוא גם כתב את כל הספרים לא במטבע הלשון שנהוגה באותו זמן, הייתה מטבע לשון יהודית, זה היה מסכים, מטבע לשון של הפילוסופים היוונים. טוב, מה שאתה אומר ידוע, אבל אתה צריך אתה צריך לדעת שהיו הרבה מחלוקות בדורות הקודמים, והכל היה מאותה כוונה טהורה של שמירת התורה, וחלילה שלא ינהו אחרי אדם או ספר מסוים בלי לחלוק עליו. ככה דרכה של התורה, ולכן זה נקרא מלחמתה של תורה. אז אתה אומר שכל הפסיקות, כל ההלכות, אין אחד שסותר את השנייה. תדע לך, אין היום בדורנו אדם שיכול ללמוד את הגמרא בלי להסתכל ברמב״ם, והוא עמוד התורה שעליו נשען השולחן ערוך. כן, אבל הוא לא נתן מקורות בספרים שלו. מאיפה הוא נתן את התשובה? לא כמו בגמרא, לא כמו במשנה. עמדו אחריו ונתנו מקורות על כל המקומות שלו. 300 שנה אחריו נתנו. לא נורא, לא נורא. הוא לא הלך לכתוב את כל המקורות, הוא רצה פשוט ספר שאדם יקרא ויקיים. אוקיי, אז אני, יש לי עוד שאלה אחת. עוד שנייה. שקשורה בנושא. שנייה, ניתן עוד הזדמנות לאחרים שלא יכעסו עלינו. כן, בבקשה, שם, כן. כן, שם. לא, לא, תימני, תרים את היד. זה מכוחותינו. כבוד הרב, אם אתה זוכר, אני הייתי ברמות ב... אם אפשר לעמוד, בבקשה. השם זיכה אותי, הייתי ברמות ושמעתי שם את ההרצאה שלך. איפה? בשכונת רמות, ברחוב רקנתי. כן. עכשיו, מאז שהייתי בהרצאה שלך, בבית שלי, חברים שלי כבר לא יכולים לראות אותי. אני מסתגר בחדר, אני שומע את הקלטות שלך, אני... עכשיו, ברוך השם, אמרתי לך שאני גם, אני גדלתי בחינוך חילוני, עד רבה תקופה מסוימת התחלתי אפילו להיות כופר, הורדתי פאות, אכלתי לא כשר. עכשיו, אני בוגר יחידה קרבית, ואמרתי לך שגם נלחמתי בלבנון, ראיתי דברים. עכשיו, אין לי היום שמץ של ספק, שאני גם ניצלתי מהפיגוע בקו 18 ועוד הרבה דברים. עכשיו, אין לי היום ספק שיש לנו אבא בשמיים, ומי שרוצה באמת, רק צריך לפקוח עיניים ולראות. אבל יש לי בכל זאת שאלה. שנייה. זה שיש לנו אבא בשמיים, ההיסטוריה מוכיחה את זה, הזוהר הקדוש, הקבלה, עצם העובדה שאנחנו עומדים פה מול כל ארצות ערב, מלחמת השחרור, אני רק פותח ספרים, אני פשוט נדם, איך ניצחנו בששת הימים. אמרו לי שפה הכינו בכלל מחסנים, פחדו שישמידו אותנו, הכינו גברים המוניים. רק את זה התקשורת, באמת, התשקורת לא רוצה להראות. עכשיו, מה שאני מנסה לשאול, אם הקדוש ברוך הוא, השתבח שמו, שהוא באמת גדול כל כך וזה, אז למה הוא היה צריך
לברוא את כל העולם הזה, את כל הבריאה הזאת, את כל הדברים המופלאים האלה. בשביל מה הוא שם למעלה, אם הוא בורא וזה? למה הוא צריך את כל הכאב ראש האלה? לברוא יצר רע, יצר טוב, לבחון אותנו, להעמיד אותנו. זה כמו שעולים לטסט, אתה עובר, אם אתה עובר, אתה מקבל את הראשון. אם אתה לא עובר, אז תעבור לטסט הבא. אז תחזור בגלגול, תחזור בעוד 1,000 גלגולים, בורא פה, בורא שם. למה הוא צריך את הכאב ראש הזה? שמעתי, תודה. ובכן, הסברנו בקלטת 29-30 את השאלה שלך בעריכות. אני אחזור על זה בקצרה. הקדוש ברוך הוא אין לו צורך, אין לו משהו שמחייב אותו להצטרך. אלא מה? ההגדרה שלנו, כשעלה בדעתו התברך לברוא את עולמו, המטרה שלו, או אחת המטרות שאנחנו נוכל לדבר בה, היא להטיב. מטרת הבריאה להטיב. ואתה רואה שכל הבריאה בעצם היא הטבה לאדם, אם האדם לא יקלקל את הבריאה. זאת אומרת, אם היינו מתנהגים לפי דפוסי ההתנהגות שרצה הקדוש ברוך הוא, אין לך עולם יותר מושלם. מה זה להטיב? היות והקדוש ברוך הוא טוב, טוב גמור, הוא מציאות הטוב. היות והוא טוב גמור, כשהוא ברא את ברואיו, ברא כדי להטיב להם. כדי שאדם ירגיש את הטובה, הוא צריך להיות חסר אותה כדי להרגיש אותה. כשאדם מקבל את החסרון, הוא מרגיש את הטובה. עכשיו, יש הבדל בין טובה לטובה. יש טובה שהיא בחסד ויש בזכות. טובה בחסד זה שאני בא ונותן לך משהו בלי שפעלת כלום בעבור זה. זה מה שנקרא אוכל חינם. כשאתה עושה משהו ובתמורה אתה מקבל, אתה מרגיש שאתה מקבל בזכות, בזכות מעשיך. ההרגשה הרבה יותר טובה. זאת הטובה הכי מקסימלית שאתה יכול לקבל. מה אתה יכול לתבוע יותר מאשר את מה שמגיע לך? רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. בשביל שאתה תהיה בעל זכות, ואתה תוכל לקנות זכויות שבעבורם תקבל את הטובה שהוא ייעד לך לנצח נצחים, הוא נותן לך את האפשרות לזכות. מה הזכייה? על ידי קיום המצוות. אבל אם לא יהיה לך שני יצרים שאחד פועל כנגד השני ואתה תצטרך לבחור ביניהם כדי שתהיה אתה בעל הזכות, אם לדוגמה יהיה רק יצר טוב, לא יהיה יצר רע, אז אתה תהיה מוכרח לעשות רק טוב, כי אין ברירה אחרת, אין משהו אחר. אם תעשה מוכרח את כל הדברים טוב, אתה אוכל חינם, כי אתה לא עשית כלום, הוכרחת. לכן יש את הצד השני שמתנגד לצד הטוב. אמרו לך מה טוב ומה רע בתורה, זה תעשה וזה לא תעשה. כשתחליט להישמע לתורה ותשמור את מצוותיה, תקנה לך בזה זכויות שעליהם תקבל את הטוב. זאת אומרת, אם נסכם, מטרת הבריאה להטיב לברואים בדרך של בחירה, שיהיה בזכות ולא בחסד. זאת הטובה הגמורה ביותר. ועוד טובה, שמשך הזמן שאתה צריך להתנסות כאן הוא כל כך קצר, 70 שנה, שמתוכם 13 שנה אתה פטור ממצוות, ומתוך ה-53 שנים יש לך 8 שעות שינה, 8 שעות עבודה, ועוד שעתיים אכילה, כמה כבר נשאר לך בכלל? אחרי שתעמוד במשך כל הזמן הקצר שנותר במצוותיו של הקדוש ברוך הוא, תקבל שכר לנצח נצחים. תודה. עכשיו, יש לי עוד שאלה. רגע, זה טוב? זה מעולה. בגלל הטוב והמתים. זה בום. עכשיו, יש לי פה שאלה אחרונה, ואני באמת אסתפק בזה. אני היום הייתי בהר הרצל, ביקרתי חבר שלי שזכרונו לברכה נהרג בפיגוע בקו 18. עכשיו, הוא היה בן יחיד, ועד כמה שאני מכיר הם היו משפחה מסורתית, הם היו משפחה ש...
שטובה, והיום אני מסתכל, 3 שנים אחרי, אני מסתכל על אמא שלו, אני מסתכל על הסביבה, ואני היום הסתכלתי על המצבה ואמרתי, יש כל כך הרבה רשעים בעולם הזה שרוצים להשמיד את עם ישראל והכל, למה דווקא אותו שהוא, שבאמת הכרתי אותו אישית והוא היה בן אדם טוב, שהיה אוהב לעזור, למה היה צריך ללכת בגיל 22, בחור כל כך צעיר, למה הקדוש ברוך הוא לא נתן אולי עוד הזדמנויות, עוד מסרים שהוא יחזור בתשובה, למה היה צריך לקטוע אותו, ועוד במיוחד שהוא בן יחיד ושלהורים שלו אין עוד ילדים? השאלה שלך היא לא קלה. שאל אותה משה רבנו את הקדוש ברוך הוא, אמר לו, הראני נא את כבודיך, את דרכי טובך, איך אתה פועל בעולם, למה זה ולמה לא זה, ולמה זה הרבה וזה מעט, ולמה ולמה ולמה, אין סוף. אי אפשר בעולם הזה להבין את כל דרכי השם יתברך כלפי היחיד. בכללי כתוב מה דרכי ההנהגה, אבל כלפי כל אחד ואחד אי אפשר להצביע בדיוק. מדוע? כיוון שאנחנו לדוגמה גלגולים היום, אין היום נשמות חדשות שיורדות לעולם, אנחנו בסוף כבר לקראת סיום האלף, להיכנס לאלף השישי האחרון, זאת אומרת, סליחה, לשביעי. אנחנו צריכים להבין דבר אחד, אם היינו רואים את הסרט מההתחלה עד הסוף, היה ברור לנו שהקדוש ברוך הוא עושה הכל בדקדוק. כיוון שאנחנו באים באמצע הסרט, אנחנו לא יכולים לתפוס את התמונה. למשל, הודיעו לאחד שדודו נמצא בחדר ניתוחים, והוא ממש נבהל, נסע במהירות לבית החולים, והתחנן שיתנו לו להיכנס. אז הביאו אותו קרוב לחדר הניתוחים, הוא הסתכל דרך חלון, וראה שעומדים שם 4 אנשים, רעולי פנים, לבנים, כמו מלאכים, כפויים, עם סכינים, מפשילים לו את הבגדים וחותכים לו את הבטן. הוא משתולל מזעם, הוא צועק, רוצחים. האם זה מוצדק מה שהוא צועק? אם הוא היה בא קודם, היה רואה שאותו חולה, הדוד שלו, התחנן במשך 8 חודשים שכבר יקבלו אותו לניתוח, כי הוא לא יכול לסבול את הכאבים שיש לו במעיים. והם פשוט תפס אותם בקטע שעושים לו את הטובה. וגם אחרי הניתוח, אם הצליח, אז הוא שולח להם עציצים ונותן להם תודה וברכות עם תמונה, אתה ראית פעם תלוי בבתי חולים. מי שבא באמצע הסרט לא יכול להבין מה שקדם. אם היית בא לפני הגלגול של אותו חייל ורואה מה הסיבות שהוא היה צריך לרדת לעולם ולהגיע ולהיכתף בדמי ימיו, אפשר שהיית מודה ומשבח ומהלל על החסד שנעשה איתו. תודה רבה. כן. יהודים יקרים, לא לבעל כשיוצאים מהאולם בסוף הערב, יש בחוץ 6 משאיות של אנשי מג"ב ששומרים על הערב מבחוץ. זה לא פיגוע, זה אירוע. כן. התורה שבכתב היא כתובה לנו ולכן אנחנו יודעים שהיא אמת. סליחה עוד פעם. התורה שבכתב היא כתובה. לכן אין ספק שזה נכון ויש דיוקים בתורה. התורה שבעל פה עברה מדור לדור. איך זה שלא נוספו לדברים ורב זה או אחר לא הוסיף כל מיני הלכות שהוא רואה לנכון להוסיף אותם? ולראיה לכך, יש את המשחק הזה, טלפון שבור, שמשחקים בכיתות. המורה אומרת למישהו משפט, והוא מעביר את זה הלאה, ובסופו של דבר... בקיצור, אתה חושש מטלפון שבור על ידי מסירת תורה שבעל פה. ובכן, אני אומר לך, טלפון שבור אין. אתה יודע מה הראיה? במשך אלפי שנים, היהודים היו מנותקים ומפוזרים בכל העולם כולו. עכשיו נתקבצנו שוב פה לארץ ואנחנו נמצאים כאן. עכשיו שים לב, כל היהודים שהגיעו לפה עם ציצית, לכולם יש אותה ציצית? אותם 8 פתילים שיש בכל ציצית?
לכולם יש אותה מזוזה, עם שתי פרשיות מן התורה. כולם אותה תפילין, תפילין מרובע, שחור, פה זה מחולק לארבע פרשיות, פה זה כרוך ביחד. לכולם יש את אותו חג באותו תאריך, את אותם מנחות ואותם גדרים בדיוק אחרי 2,000 שנה של נתק. פירושו של דבר שלא היה טלפון שבור. יותר מזה, תורה שבעל פה באה להסביר את התורה שבכתב. וכך אמר הקדוש ברוך הוא בתורה למשה, ואתנה לך את לוחות האבן והתורה והמצווה אשר כתבתי להורותם. ואתנה לך את לוחות האבן, זה 10 הדיברות, והתורה זה תורה שבכתב, והמצווה זה הציווי כיצד לקיימם, אשר כתבתי להורותם, אפילו כתובים ותלמוד. כל זה קיבל כבר משה רבנו במעמד הר סיני, וזה רק מה שהוא עבר. אם כתוב בתורה וקשרתם לאות על ידכם, ולא כתוב מה קושרים, איפה קושרים, כמה קושרים, מה יהיה סיבת הקשירה? לא תוכל לעולם לקיים את הוראות התורה שבכתב. כל התורה שבעל פה היא באה להסביר איך מקיימים את התורה שבכתב. עכשיו הערבים, אברהם אבינו קיבל את מצוות המילה. כן. והוא הביא אותה, עשה אותה לישמעאל הבן שלו עם כל ההלכות, והיהודים, וליצחק שממנו יצא ישראל והעם היהודי. איך זה שאנחנו, העם היהודי, עושים ברית מילה אחר, כולל פריאה, והערבים עושים ברית מילה דומה, בלי הפריאה? הערבים, אצלהם ירד משהו. תראה, אין שאלה על הערבים מסיבה אחת פשוטה. אצלנו הדברים מעוגנים בנתינת תורה מסודרת מהבורא, איך הציווי ומה ההלכות והדינים שלה. אצלהם זה נשאר מזיכרון. זאת אומרת, אצלהם אין תורה שירדה מן השמיים והם קיבלו אותה והם הולכים על פיה ומדקדקים עליה. לכן אצלהם יכול להיות שיבוש ואצלנו לא. הבנת? אחד הדברים שהוא שאל, עם העולם ואיך העולם. 3 פעמים ביום אנחנו אומרים לתקן עולם במלכות שדי. העולם נברא לא הכי שלם, והתפקיד שלנו זה לתקן. וזה אחד מהדברים שאנחנו מנסים לעשות. מי שיגיע למצב שהוא יתקן, יגיע למצב של גמורה, מגיע לעולם הבא. אחיין שלי התאבד לפני 1 חודש. והדברים שאנחנו מדברים כרגע הם מאוד כבדים. מאוד מאוד כבדים. ודיברת על מישהו קצין בחיל האוויר שהגיע לפני כן בהתחלה ובפתיח, ובחור דיבר פה על דברים מאוד גבוהים. ואני חושב שהשיחות האלה כרגע הם גבוהים לאנשים מבוגרים, ויש פה הרבה נערים. אחד התיקון שאני רוצה להביא לעולם, שהשיחות שלך היו ברמה של אנשים גדולים וחזקים, ולא לרמה של קטנים, כי אני חושב שזה עושה להם לא טוב. הבחור אמר שהוא הסתגר וכל זה, והוא בחור שעבר הרבה. והוא מצליח איכשהו לצאת מזה. ולהתעשר אולי ביכולות שלך ויכולות של הסביבה. קטנים זה בעיה. ואני חושב שבהרצאות מהסוג הזה אנחנו צריכים לעשות מבוגרים לבד וצעירים לבד. וקטנים לבד. והרצאות עם כל דבר לפי הגיל. כמו שביהדות יש 13 למצוות, בי"ח לחתונה וכאלה וכאלה. שמעתי. ובכן, אני מכיר אותך, ראיתי אותך בטלוויזיה כשאתה דיברת על המנוח שהתאבד אצלכם במשפחה וניסיתם להאשים אותי בהתאבדות שלו. נער בן 17 וחצי שם בשבוע שעבר קץ לחייו. הוא חזר בתשובה בעקבות אחד הרבנים המפורסמים בתחום הזה של ההחזרה בתשובה, אבל הנער מאס בחייו כשניסה דווקא להוריד את הכיפה, ואנחנו מקיימים עכשיו שיחה עם קרוב משפחה של הנער בן ישמו. אתה מוצא קשר ישיר, אני מבין, בין ההתאבדות לבין החזרה בתשובה. ודאי, ודאי. אני מכיר הרבה חזרים בתשובה, אבל בצורה שכלתנית. ואתה ואימא שלו יכולים להעריך למה הוא עשה את מה שהוא עשה? מה הסיבות לכך? כי ההרצאות האלה שהוא היה בהן, וגם הקלטות.
יש לי גם חומר שמראה בדיוק מה היו הסיבות להתאבדות. לא הוצאתי אותו משום כבוד המשפחה וכבוד הנפטר. אבל אני רוצה להגיד לך דבר אחד. אם יש טענה שמישהו שהוא צעיר או קטן יכול להיות מושפע בגלל חומר כזה שמדברים על חיים לאחר המוות, או שמדברים על דברים שאדם מתוודע עליהם פעם ראשונה, אני חושב שמה שמתוודעים בטלוויזיה יום יום ילדים ונוער זה הרבה יותר גרוע והרסני, והתוצאות ברורות. כאן השיחה בין בני לרב נקטעת מסיבה טכנית לגמרי, הפסקת חשמל. מהאולם תתקו את החשמל, יש בחוץ אלפים של אנשים שרוצים להיכנס, ופתחו את הדלתות. בבית הגעתי, אני שילמתי להיכנס. האנשים שנכנסו כעת והתפרצו לתוך האולם, מתבקשים לצאת, אחרת לא יאפשרו את המשך הערב. חבל שלא יהיה סימון השם. אנחנו ממשיכים. לצערי הרב השואל נעלם. איפה השואל? איננו. אני מאוד מצטער בסוגיה הזאת שנשאלתי כרגע. אחרי 20 שנה שאני מדבר בסייעתא דשמיא ודורש לרבים, והקלטות הגיעו כבר למיליונים יהודים בעולם כולו, עוד לא שמענו דבר אחד שיהודי התאבד בגלל זה. שמענו שהתאבדו לצערנו הרב מכל הסיבות האפשריות האחרות. ראינו מאות אלפים של חוזרים בתשובה שזכו לחזור בתשובה, ראינו אלפים של חוזרים בתשובה שזכו לחזור על ידי קלטות. אני רוצה לשאול פה בציבור הקדוש שיושב כאן, אם יש אנשים שזכו לחזור בתשובה דרך קלטות או הרצאות שלי, אם אפשר להרים את היד בבקשה גבוה. תודה רבה. לפי מה שאני יודע, מאות אלפים של משפחות מאושרים שהילדים שלהם חזרו בתשובה. מאות אלפים של משפחות. אבל התשקורת לא יודעת להתווכח תרבותית, והיא משתדלת להכפיש. לכן היא מחפשת כל פעם עלילות שונות ומשונות. לדוגמה, היום סיפרו לי על ידי המנהלי הערב שבשעה 2 כבר היום בערך בצהריים היו מערוץ 2 כאן וביקשו להיכנס לערב. דרך אגב, הם נמצאים גם כאן, אמנם בלי המצלמות, אבל הם ניסו למנוע את הערב הזה ולומר איך נותנים לאדם כזה לבוא למקום כזה. אחר כך צלצלו למארגן הערב ואמרו לו שמדברים מערוץ 2, מבקשים להיכנס עם מצלמות לעשות כתבה חיובית על הרב. אתם מאמינים להם, נכון? מאמינים או לא? איך קוראים להם? עוד פעם? או, יופי. ביום שני הקרוב רבי יעקב אחימאיר מהתוכנית פוליטיקה, פופוליטיקה, משהו עם פוליטיקה, אמור לזמן כמה הורים של חוזרים בתשובה שנפגעו מהחזרה בתשובה של אמנון יצחק. אז הולכים לעשות תוכנית
להביא הורים שיבכו שלקחו להם את הילד ומה הם יעשו, וצריך לעצור את זה. ככה עשו כבר בתוכניות שונות. קלטת מספר 53, בקרוב לוידאו. בית היוצר של ארגון שופר. פרודיה מטורפת על המציאות הארץ ישראלית. ספר הבישול של רשות השידור. חששה גדולה שנופלת עלינו. המהפכה הציונית קמה בגלל המהפכה החילונית. יש לי תחושה עזה שהדת והחזרה אל הדת תוביל אותנו בחזרה אל הגלות. והרבה אמת כואבת. ברור שהחזרה בתשובה היא רק קצה של מה שקורה. אנשים מולעתים מלידתם, מולעתים במחשבות השיפות לחיפים, משקרים, מעולם הטוב. ברור שבסופו של דבר בא אחת כמו מי מצחק ופשוט תופס את האנשים האלה בכלב וכלי כלום. אף פעם מורים מוכי סמים בשביל שיוציאו את הסמים מבתי ספר, לא הביאו הורים שילדיהם נפגעו על ידי סכינים, לא הביאו הורים כאלה לצערנו הרב, לא הביאו אנשים שיבכו על מערכת החינוך הכושלת ועל פשיטת הרגל, ובעצם לא מביאים שום דבר, רק הכל נגד החרדים. לפחות פעם בשבוע את מקרה של שריפת וכן. אלימות עולה וגוברת, הן כמותית והן איכותית. יש פה עץ תמים, עסקים. תזרה הכי קטנה יכולה להיגמר פה בדקירה. התופעה של אלימות בבתי הספר בישראל היא מהחמורות בעולם. בבית ספר יש הרבה מאוד סמים והרבה מאוד אלימות. ומנהל בית הספר אמר, אם אני יודע שיש לי סמים, שנה הבאה לא רשמו את זה. הפסקנו להיות בתי חינוך והפכנו להיות בתי חרושת. יש עוד הרבה מה לדבר בסוגיה הזאת. תוכנית עובדה
גם כן, אילנה דיין כבר עושה תחקיר 3 שנים עליי. 3 שנים תחקיר. והתחקרנית שלה נמצאת פה, מצולמת על ידי הצלמים שלנו גם. היא כבר פעם שנייה בהרצאות. אתמול צלצלו מעובדה לחבר כנסת יצחק וקנין משס, והיא מדברת איתו 25 דקות ומנסה להוציא ממנו שאמנון יצחק מפחיד. אני מפחיד או מצחיק? מפחיד או מצחיק? אני לא מבין איך מפחיד מצליח להביא אלפים. תודה. אני רוצה להגיד לכם עוד דבר. אז כשלא הולך להם בדרך זו, הם נשים דרך אחרת, והיא מקשה ושואלת את החבר כנסת, תגיד לי, איך זה שאתם הולכים איתו ביחד? הרי ייתכן שיש קשר שאתם למעשה עובדים שס עם אמנון יצחק בשביל להרבות קולות בשביל שס. כולם יודעים וכותבים גם בעיתונים שאנחנו לא מתעסקים עם פוליטיקה ולא מדברים על פוליטיקה, זה לא ענייננו, מתייחסים רק לנקודות ששייכות ליהדות. אני עצמי לא בוחר אפילו בבחירות, לא מקבל כסף מהמדינה בשום דרך כלשהי. נעזר בזכות תרומותיכם ועושה את כל מה שאפשר במקום משרד החינוך. אבל אל תדאגו, בתוכנית עובדה אתם תראו שאני גורם להתאבדויות, אני גורם כנראה גם לסמים בדרך עקיפה, וכן על זה הדרך. הדרך הזאת היא ידועה ומפורסמת. ערוץ 2 תמתין עוד רגע. בני חבני הוא הדוד של זוהר שהתאבד בעירייה בתחילת החורף הזה, והוא חושב שזוהר נשאב למערבולת התשובה של אמנון יצחק ונפשו לא עמדה בזה. הבימאי לוי זיני והתחקירנית קרן מועלם הלכו בעקבות סיפורו של זוהר וגם בעקבות הרב ותעשיית התשובה שהקים. 70 מיליון קלטות הפיץ אמנון יצחק בשנים האחרונות. מעולם לא חיפשו דבר טוב שנמצא ביהדות. מעולם. מחפשים רק דבר שיכול להיות שחור, מכפיש, וגל ההסתה פרוע שנראה בימים האחרונים ברחבי הארץ, 22 חיילים נהרגו בלבנון ואף אחד מאלה שיושבים בישיבות לא נהרג באוהלה של תורה, כותרת אנטישמית כזאת מדברת בעד עצמה. אבל לצערנו הרב יש גיבוי לכל הקיצונים האלה על ידי התשקורת, ואין ביטוי לציבור שרוצה בעצם לשמוע גם את הפן האחר. האם אתם חושבים שהתשקורת נותנת ביטוי ליהדות האותנטית, כן או לא? כמה חילונים יש פה, אם אפשר להרים את האצבע? נו, ברוך השם, יש פה גוש נכבד לפחות בהתחלה. יהודים יקרים, תדעו לכם, מה שאנחנו רוצים לעשות זה רק דבר אחד,
שהיהודים יכירו את היהדות ויבחרו את הדרך שהם רוצים ללכת בה. מעולם לא כפינו על אדם את הדרך שלנו. מעולם היהדות בהיסטוריה שלה לא כפתה על עמים אחרים את התורה. הנצרות כפתה על ידי אינקוויזיציה, האסלאם על ידי ג'יהאד. היהדות מעולם אפילו מסרבת, משתדלת שלא לקבל גרים שעלולים להיות כספחת ולא יהיו גרי צדק. אם הם יהיו גרי צדק, אנחנו מברכים עליהם בתפילת 18 גם, ועל גרי הצדק, מברכים אותם בברכת הצדיקים. אז יהדות אינה כופה, אלא מה רוצים לאיים על הציבור שנמצא בארץ ישראל, כאילו עומדת להיות מדינת הלכה. ואז הדתיים יכניסו את החילונים לגטאות, זה התסריט, שמה יושיבו אותם עד זקנה ושיבה, ולא ייתנו להם לצאת. זה מה שרוצים לצייר. תשכחו מזה, לעולם זה לא יהיה, ואין דרך היהדות כזאת, ואין אנו קופים את חיינו. מי שרוצה לחיות כמו שהוא רוצה שיחיה, אנחנו מבקשים זכויות במינימום, מה שניתן לקבל ביחס שנמצא בציבור. כמו שהציבור הקיצוני השמאלי, מרץ, רוצה לבטא את מה שהוא רוצה וצועק את זה בחוצות, אנחנו רוצים באחוז הקטן שלנו לבטא את מה שאנחנו מאמינים בו. אם קראתם למשטר כאן דמוקרטיה, אז תשתדלו להתנהג לפי מה שאתם הכתבתם. אבל גם זה לא נותנים פה. לסיום הקטע הזה, אני רוצה להקריא לכם דבר שהתפרסם בעיתונים בימים האחרונים. זה אתמול התפרסם. קצת סבלנות ותשמעו. פעם בעיתון יתד, עיתון חרדי, חבל שהוא מתפרסם רק אצל חרדים ולא מתפרסם אצל חילונים, אם היו שומעים את האמת לאט לאט אולי היו מתעוררים. ותשימו לב, הדברים מדברים בעד עצמם. הכותרת היא: מיהו בריון? אין כמעט יום בו התקשורתנים החילוניים אינם עוסקים בבריונות החרדית. כל בר דעת המכיר מעט את ההווי החילוני היומיומי צריך לעלות חיוך על דל שפתיו לנוכח צירוף המילים הללו. עמודי הפלילים בתקשורת המקומית גדושים מדי יום במעשי פשע חמורים, בבריונות אלימה וברוטלית המתגברת בהתמדה משנה לשנה. ברחוב החילוני כבר התרגלו למעשי פשע אלו, שרק החריגים והבולטים בהם זוכים לאזכור עיתונאי. רובם הגדול כלל אינם תופסים מקום, ורק הציבור הרחב שצריך לאבטח את רכושו בכל דרך אפשרית ולהגן על חייו מפני בריונים אלימים, יודע כי מדובר במכת מדינה קשה ונוראה. אבל כאשר חרדי נחשד בפגיעה בחילוני, מובטח לו כי התקשורת תדוש במעשה יום אחרי יום, שבועות ארוכים, כדי שחלילה לא יהיה מישהו במדינת ישראל שישכח שגם החרדים אלימים. לפני מספר שבועות פגעו כמה חרדים ברכושן של נשים נוצריות שנחשדו במיסיונריות. הנשים עצמן לא נפגעו, אולם עובדה זו לא מנעה מהתקשורת הישראלית להכתיר את המעשה כפוגרום נוסח ליל הבדולח. לא פחות, אמירה שלא זכתה לגינוי מפי כל אלה שגינו את ההשוואה שערך עיתונאי חרדי בין ההסתה נגד החרדים לבין האנטישמיות הנאצית. ואין יום בו לא קם איזה לבלר פוחז ומזכיר את הפשע הנורא. כל מעשי הפשע והוונדליזם ברחוב החילוני מתגמדים ונשכחים מול מעשיהם של יחידים שאינם מייצגים איש, והופכים בידי התקשורת למייצגי כל הציבור החרדי. לפני ימים ספורים נכנסו שני בריונים לביתו של קשיש בירושלים והיכו אותו קשות.
המכים היו רעולי פנים, כך שזהותם אינה ידועה. אבל החשד הוא שמדובר בחרדים שיקו את הקשיש על שפעיל בביתו מכשיר טלוויזיה בשבת. המשטרה עדיין חוקרת. איש אינו יודע במה מדובר, אבל דינו של הציבור החרדי כבר נחרץ. ומעשה חריג, גם אם בוצע על ידי מי שקורא לעצמו חרדי, הופך לכתב אישום נגד כל הציבור החרדי. העובדה שימים ספורים קודם לכן נפגע רכושו של צעיר חוזר בשאלה, בחשד כאילו מדובר במעשה של חרדים, הופרך לאחר שנלכדו הפוגעים. אינם מונעת מלהזכיר גם מקרה זה בנשימה אחת עם שאר מעשה הבריונות החרדים. וגם אני יודע את זה מעצמי. אותה עלילה מתועבת של אנשי התשקורת שאמרו שאני רציתי לעשות ערב של הומור ואטרקציה על חללי 73 חללי המסוקים. שקר וחזב שלא נברא עוד כדוגמתו, והוצאתי קלטת וידאו שנקראת התגובה 3 שעות. אני בכלל לא הייתי בארץ באותה שעה. והם משתוללים במשך ימים שלמים שאמנון יצחק מארגן הערב. יתרה מזאת, הם מצאו את מארגן הערב. כתוב על המודעה מי מארגן הערב. תעודת זהות ופלאפון. הביאו אותו לתוכנית והצלילו את פניו שלא יראו אותו. ואני שלא הייתי בכלל בקטע, שמו את הפנים שלי כל הזמן לעיני כולם. יהושע פורט, איש שמאל ידוע, מפרסם מאמר ברוח מודעות תנועת עם חופשי וכותב כך: מול גל הבריונות הזה, הכוונה לחרדים, ניצב הציבור החופשי חסר אונים, חסר הנהגה ומפולג. במקום להבין כי מימון את הפעילות החרדית בישיבות יוצר תמריץ לגידול מספרם ולהפיכתם לכוח שיסכן את עצם הרקמה הכלכלית, החברתית והפוליטית של המדינה, ממשיכים ראשיו להחניף להם. ברור לכל שמדובר כאן במסע שיטתי ומאורגן אשר מכוון לכפות בכוח האגרוף, האלה והאבן את אורחות החיים המנוונים ואת הפעילות של החרדים על הציבור כולו. זה מה שכותב יהושע פורט, איש השמאל מעם חופשי. לכן כמשקל נגד נעסוק מעד על קצה המזלג עד כמה שעיתוננו יכול להרשות לעצמנו בבריונות החילונית. לשמחתנו לאושרנו רחוקים אנו מאותו הווי, וגם אם מכירים אנו את הבריונות החילונית המילולית, אין אנו מודעים לבריונות המקומית המתמשכת, זו שאינה באה לידי ביטוי ברבים. לכן עלינו להזדקק להודעת בעל דין של עיתונאים חילונים המעידים על עיסתם. בעקבות מעשה אלימות חמור שאירע בבית ספר יוקרתי באחד מיישובי השרון, שמקומו ושמו נאסר לפרסום, לא כמו אצלנו, פרסם עיתונאי בכיר שילדיו לומדים באותו בית הספר כתב כתרוג חמור נגד מערכת החינוך החילונית המגדלת דור חדש של בריונים חילוניים. העיתונאי רון מייברג כותב בין השאר: אני אב שנתקל זה מספר שנים במעשי אלימות קשים על גבול הברוטליות הבלתי נסלחת, המיוחסים בדרך כלל לגלוחי ראש בעיירת שדה בגרמניה או לאדומי צוואר מדרום ארצות הברית. אני הורה שנאבק זה כמה שנים באותו יישוב עלום שם בשרון במעשי אלימות קשים, שגם אם טרם הבשילו לכדי פשע כה מזעזע, הרי שחניקות, מכות רצח, אגרופים, זריקת אבנים ודקירות כבר ידעתי, כולל מקרים בהם הוזעקתי על ידי מי מילדיי כדי לחלצו מבית הספר מסיטואציה שכדי להתמודד איתה בעצמו היה עליו לזנוח את מה שלימדנו אותו בבית ולהרים את הלבנה הקרובה ביותר כדי להשים מלחמה שערה. מדובר בנוער שאין לו נשמה, אין לו יראה בליבו ואין שיקול דעת במוחו. אין להם גרעין מוסרי ותרבותי, גם לא משהו להתלקט סביבו. לא תנועת נוער, לא אתוס, לא דת,
לא מסורת, לא אמונה, לא חברות במובן האמיתי של המילה, לא סייגים, לא משמעת ולא איפוק. מה שהם רוצים הם לוקחים, ומה שהם לא לוקחים הוריהם נותנים להם. מי שרוצה לחפש את האמת צריך לחפש את התשובה אצל הורי הנערים. הם אנשים עמידים, מבוססים, שמחבים בכסף את חוסר האהבה והפנאי שהיו אמורים להעניק. אלמלא הייתי חי כבר כמה שנים את הפחד והגועל נפש המתמשכים הללו באותו יישוב אלמוני בשרון, אלמלא הייתי מתרסק פעם אחר פעם על אותם נציגים כל המרשימים של מערכת החינוך הישראלית הנוכחית, שיודעים להסכים עם שבעתי בכל רפא אך אינם מסוגלים למצוא למזור, אלמלא הקילומטראז' הרב שיש לי במוסדות החינוך ביישוב החסוי בשרון, קילומטראז' המורכב מעשרות גיחות לצורך מילוט ילדיי מבין כותלי בית הספר המוגנים באורח מרשים על ידי שומרים מזוינים נגד פיגועים על רקע לאומני, אך פרוצים לחלוטין לפיגועים על רקע של אלימות לשמה בחינוך שערורייתי וקלוקל, בוודאי הייתי כותב על צרות אחרים. ולמה הוא כתב את כל זה? תשמעו למה. איי איי איי, אין צורך להכביר במילים, כיוון שחריף יותר מאותו עיתונאי שחווה על בשרו ובשר ילדיו את החוויה הנוראה לא ניתן לכתוב. רק השבוע החלימה צלקת על לסתו של בני האמצעי, שהיה לפני כחודש שפן ניסוי של ילד בשכבה שלו, שביקש לבדוק האם ניתן לבטק את עורק הצוואר בעזרת עת כדורי, ותקע את העת בלחיו של בני. זאת הסיבה שכותב מייברג בסרקזם מהול בזעם. זה עיתונאי חילוני שחי את חיי פחד האלה יום יום. והוצאנו קלטת חדשה עכשיו בווידאו שנקראת פשיטת רגל על החינוך החילוני, לאחר הקלטות טייפ שיצאו בעניין והחוברת פשיטת רגל, שאנחנו בסך הכל מקבצים את כל מה שהחילונים אמרו על עצמם בנושא חינוך. מי שעדיין משאיר את הילדים שלו בבתי ספר חילונים כאלה, משאיר אותם בסכנת נפשות לפי מייברג. אבל זה אין גינויים. כשיש כאלה בחורים ממקומות כאלה שעושים דברים שהם שליליים לחלוטין, אומרים בני טובים פגעו, בני טובים רצחו, בני טובים, איך הם נשארו בני טובים? לא, אלה בני טובים. חרדי זה כבר מסביר הכל, לא צריך יותר, רק תכתוב חרדי ליד המקרה, כולם מבינים כמה זה איום ונורא. אתם מבינים כמה שזה הוגן. תודה. יש הקרנות מערוץ 2. בסוף אנחנו נהיה חברים. בסוף. הלו. עכשיו אני יכול להגיד. היה לנו ערב... תרחיק טיפה. היה לנו ערב חינוך... תקריב טיפה. הנה, עכשיו בסדר. בסדרת חינוך, איך יכול להיות שמשירים של אביב גפן נערים בישראל שמים קץ לחיים שלהם? איך זה יכול להיות? איך ייתכן דבר כזה? הרי אביב גפן הוא, אביב גפן, שאין לי שום דבר נגדו כבן אדם, הוא הסמל והוא הזה והוא פה והוא שם. אני היום בחור בן 24, גדלתי על חינוך חילוני, אמרתי כבר קודם, הורדתי את הפאות שלי, הוציאו ממני את הדת באכזריות. הרי עצם העובדה, איפה שאני היום שומר, אני שמתי יום אחד את הכיפה, אנשים נבהלו ממני. מה, זה לא אותו איתי, הוא כבר לא יהיה נחמד, הוא לא יהיה זה. עד שהם לא נרגעו קצת, והבינו שסך הכל זה מדינה דמוקרטית, ואם אני מניח תפילין, ואם אני אומר שמע ישראל, ואני לא פוגע ולא קופע לאף אחד אחר, אז זו זכותי, וזו דמוקרטיה אמיתית. עכשיו,
עם כל הכבוד לאחיין ההוא, אם יתאבד, אז אני יכול להביא עשרות, אם לא מאות של מקרים של נערים בישראל. בצבא יש כל כך הרבה מקרים של אנשים שמתאבדים, שהמפקדים צוחקים עליהם, שהמפקדים, אפילו נערים חילוניים. טוב, לא צריך להגיד את קלונם ברבים, הדברים המפורסמות. אבל בכל אופן... אין צורך, תודה. רק אני רוצה להגיד לך דבר אחד, אם הזכרת את אביב ג'יפה, אז אני רוצה להגיד לך משהו. לפני כמה זמן, כשנה בערך, הזמינו אותי אנשים פרטיים לערב בבית החייל בתל אביב. יש גם חרדים שתורמים לעמותה של בית החייל. יש הרבה חרדים שתורמים את עצמם בזיהוי חללים למען חיילי צה"ל ואזרחי המדינה. כל אחד תורם במה שהוא יכול, אבל הציבור שלנו מופלה לרעה. בית החייל החליט לא לקיים בעקבות פנייה של עמותת עם חופשי את ההרצאה שלי. למה? בגלל שהחרדים לא משרתים בצה"ל. אני שרתי בצה"ל בחיל קרבי, כחייל קרבי, 3 שנים מלאות, וסיימתי עם תעודת הצטיינות. זה לא מספיק להם. אבל השכנים שלך לא משרתים, אז אתה לא תיכנס. אבל אביב ג'יפה, חצי שנה לפניי, היה בבית החייל, וגם אחרי שסרבו לי, היה עוד פעם בבית החייל, ובשאילתה בכנסת, התחמק שר הביטחון ומתן תשובתו לחבר כנסת למה הוא כן ואני לא. מה איפה ואיפה? הוא שר שירים נגד צה"ל, מטיף נגד שירות ובעד ירידה מהארץ. הוא בסדר, כי הנוער הישראלי אוהב אותו. אני לא. אתה מבין איפה אנחנו אחזים? זה לצערנו הרב. רק רגע. כן, אני חייב לו תשובה שם. כן, כן בחור. לעמוד. אתה יכול לשבת. אחי, ככה. שלום, קוראים לי עופר יאשר, אני חודשיים חוזר בתשובה. ברוך השם. באתי לפה לשמוע את הדברים שלך, ואני מבין כמה שאתה חכם. אבל אני רוצה להביא לך עוד הצעה אחת. נכון שאתה... מה... כאילו, אני אשאל אותך, אני אראה אם אני צודק במה שאני אומר. מה המטרה שלך, אמנון? שכל העם ישמע את הדברים שלך ויתחזקו, לא כאילו שיעשו אותך גדול. אתה בן אדם מאוד ענב. תיזהר, הוא בא מאחוריך. נכון או לא, אמנון? אני צודק או לא? תענה לי רגע. אנחנו לא... הרב אמנון, סליחה. אל תתלהב. טוב, בסדר. דבר לאט כמוני, יש זמן. לאט, תרחיק קצת, דבר ברור, לאט לאט. מה המטרה שלך? עכשיו אתה מחזיר בתשובה, אני גיליתי כבר שאתה מציל נפשות, שזה דבר פי ארבע יותר יפה, למה המציל נפשך בישראל מציל עולם ומלואו. אבל עכשיו... שנייה, רגע, שנייה. חבר'ה, לא כל פעם נמחוא כפיים. כשאני אעשה ככה, תמחאו כפיים. אבל עכשיו, תסכים איתי, יש לי אחות מאוד דתייה, אבל היא שומעת אביב גפן, והיא נשארה דתייה. עכשיו, אביב גפן הוא יהודי, ורשום בתורה, עם ישראל אחים זה לזה. עכשיו, זה שאתה צוחק עליו זה לא בכוונה, אבל אני איתך, מה עשית עכשיו? גרמת לו לפחד ממך בלי שהוא ידע. תראה כמה אנשים צחקו עליו. אם אתה תתחיל לכבד את החילונים, תראה להם את הדברים הטובים שיש בדת, כמו שאני, איך חזרתי בתשובה? ראיתי בהתחלה את הדברים הטובים. ראיתי את כל העבריינים בשכונה שלי, איך הם חזרו, איך הם ויתרו על כל הכבוד שהיה להם. אבל מה הם קיבלו? קיבלו אישה דתייה, כי נכנסו למשפחות טהורות. זה התשובה שלך, אמנון, זה, אתה עושה עבודה מאוד חשובה, תמשיך בה. אבל תפסיק לצחוק על החילונים, זה לא יפה, למה אני הייתי חילוני. עכשיו אני חכם, אני יודע כל מה שאתה אומר, אתה צודק. אבל אם עכשיו יעקב אחי מאיר שומע אותך, מה הוא אומר? יש לו כוח גם בתקשורת. זה מלחמה. אנחנו רוצים שיהיה שלום, שכולם ישבו פה וישמעו את הדברים שלך, אתה מאוד חכם. תראה, הם מוחאים לי כפיים, סימן שאני אמיתי. חזק וברור. חכה שנייה, לא באתי חס וחלילה, שלא באתי חס וחלילה לפגוע בך, באתי לעזור לך. אם אתה רוצה, תיקח אותי איתך, אני אתן לך את הנשמה. תראה, אני אגלה לאנשים סימנים. שנייה, אני חייב. אני מג"בניק,
אני 3 שנים בכותל, רק עכשיו, אני לפני שאני משתחרר חזרתי בתשובה. אתם יודעים איפה אני שרת? בכותל! סימן! סימן אחד! אם אנשים, זה האדם החמוד הזה עכשיו, אם תגיד לו על זוהר ארגוב, תראה איך תחזק אותו. זוהר ארגוב, מה היה לו? היה לו כסף, היה לו הכל! אבל בשביל מי הוא חשב שזה? בשביל זכות הקול שלו. הוא לא... הוא מת, נכון? התאבד. אבל הוא השאיר פה את מי? את מי הוא השאיר פה? פט, גילי. גילי עכשיו, אתה יודע מה? היה נרקומן, קבץ נדבות. אתה יודע מה עכשיו הוא? חוזר בתשובה. מקווה שהוא יצליח. אתה רואה? תציל להם את הזרים האלה, תראה להם שבתוך החילוניות יש שכר גם. תראה בן אדם בעל עסק דתי. תראה בן... הוא אומר תודה, אם הוא יצליח להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, ייתן לו עוד, עוד, אבל שלא ישתגע, למה כסף יעבר עיני צדיקים. אבל אם תראה, בעל עסק חילוני, שאומר תודה רק לעצמו, אז אתה תראה איך הוא נופל. אני צודק או לא? תראה, אתה מוחא לי כפיים גם. אני כולה חודשיים דתי, תראה איזה מתנה קיבלתי, איזה שכל זה פתח לי. אם תוך חודשיים קיבלת שכל כזה, אוי ואבוי, מה יהיה עוד 4. עכשיו יש לי משהו לפני שאני יושב. באתי לפה היום לא לשמוע את הדברים שלך, אנחנו שומעים אותם בבסיס, אנחנו יודעים כבר שאתה חכם. באתי לראות שאני לא טועה. אם הייתי בא רואה פה 2 אנשים, 1, 2, הייתי אומר בונה, אני משוגע. כל 1,000 שקלים. אני שואל, אתם משוגעים? אני טעיתי שחזרתי בתשובה? אם אמא שלי הייתה רואה אותי... אפשר לתת לך ציצית? בכבוד. הוא רוצה לנצל את הערב כהזדמנות, הוא מאוד מתרגש, הוא אומר כך, הוא מבקש סליחה מאמא שלו, ש-21 שנה רצתה להחזיר אותו בתשובה ולא הצליחה. בערב... ברך שהחיינו. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. כן, אני רוצה לתת אפשרות פה לידידנו, בבקשה. תן לו מיקרופון, מגיע לו. מחיאות כפיים. יש לנו מצלמה פה למטה, למה... לאט, רגע, שאני אקשיב. בבקשה. מקשיב? כן. יש לנו מצלמה למטה. עוד פעם. מדוע אנחנו לא יכולים לצלם את הבחור הזה? מדוע אתה לא מרשה לנו לצלם בתוך הערב? ובכן, שלא... חבר'ה, לנו אין חלילה וחס שנאה ליהודים האלה שעושים נאמנה את מלאכתם לפי אמונתם. רגע. אנחנו פשוט מאוד למודי ניסיון שכל חומר שהגיע למערכת שלכם סולף, קוצץ לפי המטרות שאתם הגדרתם מראש. אבל בשביל מה אתה צריך את המצלמה שלך? אני מוכן לתת לך כל קטע שתרצה ממה שאני צילמתי והבאתי רחף מהטלוויזיה.
בשביל שירחף מעליך. תודה רבה, אני מאוד אשמח. או, ומה שתרצה, אתה רוצה את הקטע של הילד הזה? אני מבטיח לך שאתן לך אותו בבטא. תודה. אין בעיה, אבל אתה צריך להיות ג'נטלמן. שאתה, את אותה אווירה שאתה רואה פה, תגדיר אותה על המסך. אפשר לעשות את זה ככה. אפשר להגיד, זה פחד, היו אלפים בפנים, אלפים צבעו בבחוץ, שברו את הדלתות, הגיעה משטרה ולא הצליחה להשתלט עליהם בגלל המטיף חומייני שיושב על הבמה. אולמות שטופי תשובה. העם אומר כן לבורא עולם. אנשים מחפשים את האור. הקדוש ברוך הוא מעורר אותנו. איפה הילדים שלי? איפה? אמנון יצחק לוקח אותם חזק. מי אתה אמנון יצחק? אמונה ופחד. הערב, 8:30. עובדה. את הביוגרפיה של הרב אמנון יצחק עוטף מעטה של סודיות. איננו יודעים מהי השכלתו התורנית, מתי והיכן קיבל הסמכה רבנית, ומי הרבנים שהוא שומע להם. יש שמועות, אחת מהן מספרת שהוא גדל בכרם התימנים בתל אביב. אני מכיר את אבא שלו טוב, הוא עובד בבנק, בנק המזרח, אבל שמעתי עליו סיפורים. איזה? אלוף המחזירים. אני לא מכיר אותם מחזירים. לא חייתי כאן, אני נולדתי כאן, אבל לצערי הרב חייתי בנכר. לך לך לספר, אתן לך עדות. נזי קוראים לו, ותגיד לו ג'קו זלח אותי. תראה מה יגיד לך. נג'י הספר לא מוכן לדבר. אני עובד כאן, הוא אומר, לא רוצה להסתבך. צלם, צלם. צלם. אני הרב אמנון יצחק, הוא השליח של הקדוש ברוך הוא לאור נשמות ישראל לתשובה. פרש משפחות, להגיר אותם בתשובה ונפרידו בעולים שלהם. איך אתה מכיר אותו? אני מכיר אותו מהסנוקר, בגילה 22, 3. זה הרב הזה. איזה מין בן אדם הוא היה? מסובב. הכל היה נושא בסנוקר. הוא היה אחד השחקני הסנוקר הטובים בתל אביב. וזה היה גם מתפרנס. ברחובות הכרם. ואפשר להגיד את זה אחרת. אולי טעינו כל הזמן שהאשמנו אותו, ולא בדקנו למה יש אהדה בציבור לאיש הזה, מה הוא עשה טובה לאנשים מסוימים, לחלק אולי לא, אבל לחלק אולי כן. מה הטוב שפה? למה לא לתת לאנשים את האפשרות לבחירה? את מורי אמנון יצחק אני מכיר שעוד הוא התחיל עם האופניים שלו, היה נכנס לבתים לחברים, אני הייתי בין החברים, כל בן אדם מבקש תחזור בתשובה והיה מסביר לו, וזה עד שהוא היה אוסף לאט לאט קבוצות, אנשים, ומסביר להם מה תורת השם וכל הדברים האלו. אני זוכר אותו את התחלת הדרך שלו שהתחיל עם 4-5 אנשים פה, ותראה למה הוא גדל. האמת היא שאותי הוא החזיר באופן אישי בתשובה בגיל 14, משהו כזה, והתחלתי לשמור שבת וככה, וזה איכשהו נעצר באיזשהו שלב, ועכשיו הוא ממש חיזק אותי. אז בזמנו אני הייתי משחק בשמשון, ליגה לאומית שהייתה, הייתי משחק בשמשון, והוא פה השפיע על כל החבר'ה, זאת אומרת מבחינה חיובית. זה היה חבר'ה שלמעשה הייתה להם דרך להבין. למעשה הוא שינה פה את כל השכונה. עשה את השכונה ליותר, דבר יותר חיובי. אנשים יותר נהיו בעלי חסדים. אני רוצה לספר דבר שאני בחיים שלי לא אשכח אותו מעל הבן אדם הזה. אשתי הייתה חולת סרטן, זכרה לברכה. חשבנו אולי לקח אותה לחוץ לארץ, שירפאו אותה שם בבית חולים של יהודים בסיני, וזה עלה 300,000 דולר היה צריך לעלות. הוא אמר אין בעיה, הכסף לא יהיה בעיה, הלך וכבר דאג לכסף, הלך דאג לתרוע, אני עד עכשיו בוכה, אני מדבר על זה ואני בוכה. זה חילוני, אבל אני יודעת שהוא חזר להרבה אנשים וגם החזיר הרבה זוגות צעירים וכולם מבסוטים, מאושרים. הלוואי עליי גם, הלוואי שם. טוב, הכרם. טוב,
כל החבר'ה פה, כל הזוגות צעירים חזרו בתשובה. כשרציתי לחזור בתשובה לקח אותי הרב אליו הביתה, ראיתי פעם ראשונה איך שומרים שבת כמו שצריך. אמרתי, אני מתאים לי גם במשפחה שלי, היום אני בעל, אבא לארבע ילדים, שגם אצלי המשפחה יהיה שבת ויהיה דרך ארץ. אני רק רוצה לומר שהוא עשה רק טוב לאנשים פה בשכונה, ולאנשים ששומעים אותו, מתעודדים מדבריו, והולכים בדרך ש... נאמר, בדרך האמת, נקרא. אמרתי שגם היא חזרה בתשובה, היא ביניהם. מי חזרה בתשובה? מיד, הבת שלי. זהו, אני מאוד מרוצה, מאוד מבסוטית. יש לי איפה ללכת לעשות שבת, יש לי איפה לעשות חגים, יש לי איפה לשמוח עם הנכדים. בכיף, השתבח שמו, ברוך השם. הוא הביא הרבה הרבה עבריינים מפה בשכונה בתשובה. זה שהוא, אני מכיר אותם אחד אחד אישית. שאנשים היו ממש עבריינים והחזירו אותם בתשובה, ואדם ישר. אני יכול לספר איזה מעשייה קטנה עליו? היה איזה מקרה שבאמת נתגלה אליהו נביא לאישה שלא עלינו היה לה את המחלה הממארת, ואז רצו לעשות סעודת הודיה. אני מדבר שבעלה הוא אדם שמשתמש בסמים, וכל החבר'ה שלו משתמשים בסמים. פנה אליי ואמר לי, רוני, אני רוצה לעשות סעודת הודיה ואין לי איפה לעשות. אמרתי לו, בתנאי אחד, תזמין את תביד כל הנרקומנים, כל החברים שלך אליי לגג, נעשה משתה, סעודת הודיה כדת וכדין, ואני אביא את מורי אמנון יצחק לפה עם כל הקשיים. אני בעזרת השם מקווה שהוא יבוא. אמר לי, הולך, באמת ארגן את כל הנרקומנים. יומיים לפני אני מתקשר אליו, מורי אמנון, אתה חייב להציל נפשות עבודות, נשמות טועות, אתה חייב לבוא, תעשה לי טובה. וזה אמר לי, רוני, יש לי הרבה דברים לעשות, אבל אני אבוא. היינו בערך מ-9 בערב עד שעה 3:30-4 לפנות בוקר עם הנרקומנים והם צוללים, ולאט לאט מהם באמת השתבח הבורא, לפחות איזה 15 חזרו בתשובה. תפילין, קודם כל כולם קנו תפילין, אחרי זה לאט לאט התחילו לקיים מצוות. חלקם ממשיכים קיים מצוות וחלקם התחזקו, שהיום הם בצפת, בירושלים, הקים משפחה ברוכת ילדים. דרך השם, השם ישמרו בחייו, אני חושב שעושה גדולות ונצורות בארץ הקודש. הוא האיש שמחזק. והביאו לי מיפעת קטע, ששם הייתה איזו דוגמנית שאחיה חזר בתשובה, והיא מספרת שהוא חזר בתשובה. אחד מן הדרכים זה היה קלטות שלי שהגיעו לידו. זה התחיל מזה שהוא היה שחקן כדורגל בביתר תל אביב, ושם התחילו כל מיני ילדים לחזור בתשובה, או ללכת לפחות לכיוון הזה ולהתעניין בזה. אבל אני יודעת שכל מי שטיפה נוטה לכיוון הזה ושומע קצת קלטות של אמנון יצחק, אז משפיע עליו. אז היה שם טומי לפיד, אתה מכיר אותו, כן? טומי אמר, בטח איזה מיסיונר תפס אותו. זה לא קורה מאלוהים, זה קורה מאדם. מישהו, מיסיונר, עבד עליו. מישהו, מיסיונר, עבד עליו. אז אמרו לי שהיה שם עורך דין בראון שאמר, אני לא מבין, אם בן 17 יכול להיות אחראי לחייו ולשמור על האומה, להחזיק נשק ולדעת מתי לירות ומתי לא, אם זה הוא יכול להחליט, למה הוא לא יכול להחליט מתי לחזור בתשובה? תראה, חזרה בתשובה, אתם דיברתם על בולמיה ועל אנורקסיה? גם החזרה בתשובה היא סוג של מחלת רוח. היא סוג של מחלת רוח. היא סוג של מחלת רוח. רוני, אתה היית יכול לשמור על קשר עם בן... אני יכולה להגיד משהו? לי לא הייתה עם העניין הזה שום בעיה. נער בן 17 וחצי, אנשים שאנחנו שולחים לצבא לקבל החלטות ברמה של מפקדים, ובכל רמה... מסגבת אחרת הם אנשים שבהחלט
עומדים על דעתם. אני מכיר אסונות יותר גדולים מזה. אני מכיר ילדים שהלכו לכל מיני כתות מופרעות. מה ההבדל? ושאיבדו קשר. יש הבדל ענק. הבדל ענק, תומי. תרשה לי, הבדל ענק. מה ההבדל? הבדל ענק, תומי, בחייך. הרי אתה יודע אלה אנשים שחיים בתוכנו, אלה אנשים שלא עושים דברים מוזרים מהסוג האלה של כתות לא עושים דברים מוזרים? ממש לא. לך הם מוזרים כי אתה לא נוהג כמותם. כל מה שאתה עושה מוזר להם, תומי. נטלי. כל מה שאתה עושה מוזר להם. אני חייב פה להגן על רשות הדיבור של נטלי, כן. אני רוצה להגיד... אתה שומע שהאבא הולך, הוא בא הביתה, אז נכון, תן לו, אתה לא סומך על נטלי שהיא תדע לעבוד כמו שצריך. אני רוצה להגיד שאח שלי הוא נהיה בן אדם כל כך שונה ממה שהוא היה לפני כן. לפני כן הוא היה נורא סגור ומופנם, והדת נורא פתחה אותו. כן, זה עשה לו טוב. איך? הוא שואל, אני הבנתי את השאלה, הוא שואל ומה בקשר לנערים בני 14 ו-15? ובכן, אם נער בן 13 נוסע לאילת שלא על דעת הוריו ושלא ברצונם בגלל החינוך שהוא סופג מהטלוויזיה, או אם נערים מחליטים ללכת לכת השטן בני 15, או נערים בגיל 12 סוחרים בסמים בבתי ספר, ועוד כהנה תופעות שליליות, בגלל הפתיחות שהם חשופים לדעת את כל הדברים האלה, אולי נגביל ונכניס צ'יפ, כמו שיש בארצות הברית, בטלוויזיה שם, שלא מאפשרת לנוער בתוכניות מסוימות להסתכל, והשליטה תהיה של ההורים. למה פה בארץ לא מגבילים את ההסתכלות לנערים עד גיל מסוים? כשאני הייתי צעיר אני זוכר שהיה סרטים פחות מגיל 16 אסור להיכנס. אז היו מתפלחים אחורי אחד ענק. אבל ידעו שעד גיל 16 אסור. מה היה אסור? נקודות של צניעות. היום איפה יש צניעות? בכל דוכן. יש מישהו שעומד, מפקח ממשרד החינוך, שאומר לילד, אתה אסור לקנות חוברת פייבה כזאת? כי אסור מתחת לגיל 16? האם יש מישהו שעומד ושומר על הנוער מחשיפה בפני כל הפגעים ותחלואי החברה הישראלית? אין. רק אם הוא עלול להיחשף ליהדות אותנטית, ועלול בגלל זה לחזור לשורשים, זה אסור. מאיפה הבאתם את זה? אני מרשה לך להביא מיקרופון שלכם. תודה. מי זה אתם? למי אתה מתכוון? מי זה אתם הזה שעושים? אלה שטוענים כנגד אלה שמדברים לגיל 14-15, אצלנו יש כלל. קשוט עצמך ואחר כך קשוט אחרים. אם תעמדו בקריטריון הזה לפנינו... מי זה אתם? מי זה אנחנו ומי זה אתם? מי שמעלה את הטענה הזאת בתשקורת ונותן לה את הביטוי ומביא הורים שיגידו דברים כאלה, או לוקח יהודי כמו שהיה פה ונותן לו במה להאשים את אמנון יצחק בהתאבדות שנגרמה מסיבות אחרות לגמרי, וכשהוא התאבד הוא כבר חצי שנה חזר בשאלה בכלל, ופיצול האישיות שלו הייתה נובעת מבדידותו החברתית, ועוד כהנה וכהנה. מי שנותן במה לדברים מן הסוג הזה ודאי שלא אכפת לו גם מגיל 14-15. אז איך שואלים שאלה כזאת בכלל? לא הבנת. שם האדוק. בני חבני הוא הדוד של זוהר שהתאבד בעירייה בתחילת החורף הזה, והוא חושב שזוהר נשאב למערבולת התשובה של אמנון יצחק, ונפשו לא עמדה בזה. הבימאי לוי זיני והתחקירנית קרן מועלם הלכו בעקבות סיפורו של זוהר וגם בעקבות הרב ותעשיית התשובה שהקים. 70 מיליון קלטות הפיצה... תחשוב על עוד משהו בינתיים... לא הבנתי אבל עדיין מי זה אתם ומי זה ההם. עוד לא הבנת? לא הבנתי.
אז תאר לך שהייתי בל הרעיון וקצבנו חצי שעה, זה היה נערך שעה וחצי. שעה וחצי, היינו שמים שעה וחצי. אם אתה נותן לי שלוש שעות רצוף לומר מה שאני רוצה בערוץ 2, עכשיו אני עושה אתך עסק, אני בא. ואני מבטיח לך עוד משהו. אם הייתי יכול להבטיח לך שלוש שעות, בשמחה. ואני מבטיח לך עוד משהו. כן. אם אתה ערוץ 2, מה שמעניין אותך זה כסף. ויהיה לך את הרייטינג הכי גדול שהיה בהיסטוריה היהודית. שלוש שעות. אם מראיין או בלי מראיין? איך? אם מראיין או בלי מראיין? מישהו יראיין? אני אחרי שדבר את מה שאני רוצה, מוכן לתת למראיין לשאול אותי שאלות. אנחנו לא ננהל מסע ומתן כזה, למה אני לא מוסמך לנהל אותו. אני מוכן לתת לך את הזכות לעמוד במסע ומתן עם אלה שמעליך, נראה אם תעמדו בזה. שלוש שעות, אגב, גם ראש הממשלה לא מקבל. שלוש שעות? גם ראש הממשלה לא מקבל שלוש שעות. אני יודע, אין לו מה למכור. תודה רבה. ברוך תהיה. למעלה אין שאלות, שלא יגידו שמקפחים את הנשים, אחר כך שלי תודיע ש... כן, הנה יש שאלה למעלה. בבקשה. אני רגע לדעת, מה הסיבה תראי, יש בעיה, חבר כנסת, יצחק לוי עוד לא החליט מה הוא עושה. אבל אני אסביר לך. כל מי שהיה שר החינוך בישראל, בין אם היה דתי ובין אם לא היה דתי, לא עמד על היהדות האותנטית להעביר אותה כפי שעברה במשך אלפי שנה. הוא מוגבל ועיניים לתושות עליו שלא ישנה כלום מהמצב, וזה רק הולך ומחריף יותר ויותר, כמו שהבאנו לצערנו הרב בקלטות אחרות, שללמד אסלאם ונצרות בכל הרצינות זה נעשה, אבל לזלזל ביהדות כבר הבאנו דוגמאות רבות בקלטות וידאו וטייפ, זה לצערנו הרב. לכן אנחנו העדפנו שנפיץ יהדות בצורה הפשוטה ביותר, בדרך של הפצת קלטות, כל אחד יקבל קלטת, ישמע אותה, יתרשם, יחליט לעשות יעשה, לא יחליט לא יעשה, ירצה להקליט עליה שיקליט, ירצה לבוא בעקבות זה להרצאה שיבוא, וכן על זה הדרך. אצלנו זה פתוח, זה לא חינוך חובה, לא כופים עליך להופיע 8 או 7 שעות ביום, קלטת אחת. מצידי אתה יכול ללמוד 12 שנה בבית ספר ועוד ללמוד אחר כך באוניברסיטה. אני חושב שקלטת אחת יכולה להתמודד עם כל הלימודים שלמדת כל הזמן, כיוון שאמת אי אפשר לדחות על הסף. והעם היהודי במשך אלפי שנים אי אפשר להסביר איך הוא מתקיים. אם לא ההבטחה האלוקית שנצח ישראל לא ישקר. ואני רוצה להקריא לכם קטע קטן שבו נראה עד כמה הדברים האלה הם חזקים ומרשימים. לב טולסטוי, גדול הסופרים הרוסיים, ב-1891 כותב: מה זה יהודי? איזה מין ייצור מיוחד הוא זה שכל שליטי עולם וכל העמים העליבוהו, דיכאוהו, גרשוהו, רמסוהו, רדפו, שרפו וטביעו אותו, ואילו הוא על אפם וחמתם ממשיך לחיות ולהתקיים. יהודי הוא אדם
שמדכאיו ורודפיו הציעו לו הכל, ובלבד שיתכחש לדתו וינטוש את אמונת אבותיו, אך לא הצליחו. יהודי הוא סמל הנצח, הוא שלא יכלו להשמידו, לא טבח ולא עינויים, לא אש ולא חרב האינקוויזיציה הצליחו להכחידו. הוא אשר בישר ראשון את דבר השם, הוא אשר זמן רב כל כך שמר על הנבואה ומסרה לאנושות כולה. עם כזה אינו יכול להיעלם. יהודי הינו נצחי, הוא התגשמות הנצח. יהודים יקרים, אתם צריכים להבין דבר אחד. בכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. לצערנו הרב, גם בדורנו רוצים להשכיח את התורה, רוצים להשכיח את דרך היהדות היפה, שרבים מעמי העולם ינקו ממנה שאבו ושמו אותה נס לדרכם. אבל לצערנו הרב, המלחמה האחרונה, כפי שהובטח לנו בספרים, מה שנראה שער החמישים, זה שער הכפירה מול האמונה, והדברים האלה מתחזקים בימינו לעינינו, אנו לצערנו הרב, שעומדים ויוצאים חוצץ מול היהדות יהודים מבינינו. זה המצב, אנחנו מודעים לו, אנחנו משתדלים באפשרויות המזעריות שלנו לעשות את חלקנו, מה שניתן, ואני רוצה להראות לכם בעזרת השם יתברך, אחת מן הדרכים שאנחנו נוקטים, בשביל שכל יהודי לפחות יזכה פעם אחת בחייו, לשמוע דברים של אמת, של היהדות שלו, שמגיע לו לדעת, פעם אחת אנחנו משתדלים להראות לו במבצע 75 אלף קלטות וידאו שחילקנו בחודש אלול מאשדוד ועד ערד, שיהודים קיבוצניקים, מושבניקים, עירונים ואחרים יוכלו לשמוע, לא טוב תזרוק, אם תרצה תקיים, ואם תחס על הממון תעביר לאחר. אם הדרך הזאת מקובלת עליכם, תראו את הסרט ותגידו לי לאחר מכן. בבקשה. בשנים האחרונות אנחנו עדים לכך שישנה התעוררות,
חובה עלינו לאזור מותניים וללכת ביחד כדי לקרב את עם ישראל לגאולה הקרובה. כי הדרך היחידה להגיע לגאולה היא לתקן עולם במלכות שדי. אנחנו עושים מבצע של חלוקת 75,000 קלטות וידאו שנתרמו לנו על ידי ארגון שופר שעומד בראשו הרב אמנון יצחק, שהשם ישמור אותו וחייהו. עשינו חלוקה כזאת שאנחנו מכסים בעצם את כל אזור הדרום מאשדוד עד לערד, כולל באר שבע, קריית גת, ירוחם, דימונה, אשקלון. אני בזכותו חזרתי בתשובה. כשנזכה למשיח בעזרת השם, זה לחבר'ה. לוידאו, ואני אראה על מה מדובר. אני מפגיעה לו שהוא מצליח בזה. זה כסף, כלל, הנה איציק, גיסי, זה גיסי איציק. ואיך הוא מופיע פה? בוא נעימה, הנה אחי. אני קיבלתי קלטת
של הרב אמנון יצחק שליטה, היא הולכת לצפות בו בבית. שלום לאומה. עוד רגע, עוד רגע. לידיעתכם, אנחנו בעזרת השם יתברך התחלנו לפני מספר ימים, ביום רביעי שעבר, לחלק את המיליון החמישי של קלטות טייפ. והמאה אלף הראשונים חולקו כאן בירושלים בשבוע שעבר. אנחנו נראה לכם קטעים מן החלוקה שהתחילה. אנחנו בעזרת השם יתברך תוך חודש מקווים לסיים את המבצע עם 100,000 נוספים בירושלים לסיום, ובעזרת השם יתברך אני מקווה שזה לפחות יהיה בשווה למשרד החינוך. אני עכשיו לקחתי את זה, אני כולי נרגש. Oh,
אסור שהמנגינה הזאת תפסיק, נכון? כן. יהודים יקרים, לפני שנגיע לשיא, בעזרת השם יתברך, באולם גדול כזה וקידוש השם כזה, אני רוצה עם ציבור קדוש כזה להגיד מזמור תהילים לכל החולים, לכל העקרות, לכל הזקוקים לזיווג הגון ולכל אלה שרוצים שמבוקשם יתמלא, ובפרט להורדת גשמים מהרה, אמן. אני מבקש, אני אגיד פסוק והציבור מתבקש לחזור אחריי. שיר למעלות, אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי. עזרי מעם אדוני עושה שמיים בארץ. אל ייתן למות רגליך, אל ינום שומריך. הנה לא ינום ולא יישן שומר ישראל. אדוני שומריך, אדוני צלך על יד ימיניך. יומם השמש לא יקקה וירח בלילה. אדוני ישמרך מכל רע, ישמור את נפשך. אדוני ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. יהי רצון שנבשע כולנו מהרה באחדות שלמה. אנחנו עוברים לראות סרט קצר שנקרא כוחה של מצווה, ואחרי זה זה ייתן לכם כוח רב לקיים את מצוות התורה בעזרת השם יתברך. אם אפשר לקבות את האור בבקשה. הגעתי להרצאה בעקבות ניסן אחי, שהיה לנו ויכוח קטן על כל מיני נושאים של הדעת והחזרה בתשובה וכל זה. והוא אמר לי, תשמעי, אני שאלתי אותו את אותה שאלה ששאלתי את כבוד הרב, והוא אמר לי, אני מוכן שתבוא איתי ונשאל את הרב, הוא יענה לך, מה אכפת לך לשמוע, תשמעי מה שהוא אומר. אמרתי, אתה יודע מה, בסדר. יום אחד הלכתי לדואר, ראיתי את הפתקים שיש הרצאה באולמי אמבר בחולון. התקשרתי לניסן, אמרתי לו, תשמע, יש ביום, לא זוכרת איזה יום זה היה, יש את ההרצאה, אם אתה רוצה אני אבוא איתך. ואז נראה, בוא נלך, נראה. באותו יום של ההרצאה לא רציתי ללכת. התקשרתי לה ואמרתי, אם הוא לא, הוא גר בירושלים, אמרתי לו, אם הוא לא יצא מההרצאה, אם הוא לא יצא מירושלים, אנחנו מבטלים את הסיפור, אנחנו לא נלך להרצאה. התקשרתי לה והוא כבר היה בכניסה לחולון. אמרתי, אין ברירה, חייבים ללכת. מאוד התביישתי לשאול את השאלה, כאילו פחדתי וזה, בסוף שאלתי. אני רוצה שתעשה סיבוב ביפו. כן. תראה יהודיות שלנו שנשואות שם לערבים, וחיות בדירות פאר, ויש להם 10 ו-6 ילדים, ואני שנשואה כדת משה בישראל ועושה הכל, אין לי ילדים. איך אתה מסביר את זה שאלוהים נותן לה ולי לא? היא שואלת שאלה. את גרה ביפו. היא אומרת, איך ביפו יש אנשים מנת אצלן שנשואות לערבים, עם 6 או 10 ילדים, וגרות בבנייני פאר, ואילו היא גרה בחולון, והיא נשואה כדת משה וישראל, ואין לה ילדים. תודה רבה, בואי נעשה עסק. אני בלי נדר, מוכן לברך אותך פה לפני כל הציבור, והציבור יענה אמן. אבל אני מבקש ממך בקשה קלה קשה. קלה קשה. אם תהיי מוכנה בעזרת השם יתברך
ללכת בכיסוי ראש, שאני אתן לך, להתחזק ביהדות. בסוף הערב הייתה התחזקות גדולה מאוד, עשרות של אנשים שמו שם ציציות, ומספר נשים שמו כיסויי ראש. פתאום אומרת הרבנית, כבוד הרב, אני מבקשת ממך שתשפיע על אחותי, אם היא תשים כיסוי ראש, שתי אחיותי הנוספות ילכו בעקבותיה. התחלתי לדבר איתה בקשר לכיסוי ראש, שזה מחויב על פי התורה, זה מצווה מן התורה, שנאמר ופרח את ראש האישה, זה נלמד בספר במדבר פרק ה' פסוק 18, שבנות ישראל היו הולכות מכוסות ראש. התחלתי להסביר לה את המעלות על פי הזוהר הקדוש, מצד שני הסברתי מה גודל העוון ללכת בלי כיסוי ראש. השפעתי ודיברתי ולא עזר. לא עזר. ניסיתי עוד פעם להסביר, לא עזר. פתאום אומרת לי האחות הרבנית, תדע לך שהיא עקרה, אין לה ילדים. אמרתי לה, תשמעי, מה את מעדיפה? את מעדיפה שתהיה בבית שלך השכינה או השכנה? היא אמרה השכינה. אמרתי, אל תעשי חשבון לשכנה. קשה לך לשים כיסוי ראש כי את מתביישת מהחברה. אבל תזכרי, את יכולה להחזיק ילד ביד שיבכה. מוכנה או לא מוכנה? אמרה לא מוכנה. בינתיים כמה נשים התרגשו מאוד והחליטו הם לקבל על עצמם כיסוי ראש ושמו כיסוי ראש. אחרי מספר דקות היא כבר לא יכלה, היא פרצה בבכי, ניגשה אליי ואמרה, אני מוכנה. אמרתי לה, בלי נדר בעזרת השם, אם תבטיחי לי שאת תלכי עם כיסוי ראש חצי שנה, לא תורידי, בעזרת השם ובלי נדר, השם יזכה אותך לזרע של קיימה, וכל הציבור ענה אמן חזק. שמה את הכיסוי ראש, אחרי שבועיים אני נמצא באולם אליצור בנתניה בהרצאה, ניגש אל הידה בסוף הרצאה, אומר לי, אתה מכיר אותי? אמרתי לו, לא. אמר, אני בעלה של ההיא שברכת במלון שורש. כן, מה אתה עושה פה? אמר, ראיתי שיש הרצאה שלך פה, רדפתי אחריך עד כאן. אני רוצה להגיד לך, שפעם ראשונה, אחרי 16.5 שנה, שבוע ימים אחר לאשתי. הוא אומר, הייתי היום במעבדה. ביקשתי לקבל תשובת דם. מה התוצאות? הייתי מוכן לשלם $1,000, שיגידו לי עכשיו מה התוצאות. לא הסכימו, אמרו רק מחר. אני לא יכול להתאפק. באתי לפה, תברך אותי שיהיה תשובה חיובית. אמרתי לו, תראה, הברכה כבר נמצאת למעלה. השם יעזור שיהיה בשורות טובות. ותודיעו לי מחר מה קרה. למחרת בשתיים בצהריים, כל החבר'ה שלי במשרד רואים אותי רוקד לבד. היא נקלטה.
ואחרי 9 חודשים היא ילדה בת, והם קראו לה הודיה. ואחרי 2 שנים נולד להם בן, ברוך הוא ברוך שמו. מה הפריד בינם לבין הילד? מטפחת מבת, זה מה שהפריד. בורא עולם אומר, אתה רוצה ממני? אני רוצה ממך. בוא, אין לך ניסיון קטן, קח דבר קטן, אני אתן לך דבר גדול. אתה מוכן? אם אתה מוכן, גם אני מוכן. אם תפתחו לי פתח כחודו של מחט, אני אפתח לכם כפתחו של אולם, אומר הקדוש ברוך הוא. רוצה בעזרת השם שאנחנו עוד כמה זמן נפגש ונהיה בברית עם ארצי השם? כבוד הרבנית הסינתה, כן, בעזרת השם, אם יש נשים צדקניות שרוצות לזכות גם כן במעמד הקדוש הזה, יש שעת רצון גדולה עכשיו בשמיים. מי שרוצה פה לשים בעזרת השם יתברך, זה שעת רצון גדולה מאוד בשמיים, שתבוא לכאן, תזכרו, שעת רצון גדולה. האמת היא שלא ציפיתי לתשובה כזו, כאילו לא ציפיתי לכיסוי ראש, אבל גם לא ידעתי שתהיה לו תשובה חותכת לשאלה הזו, אבל כשהוא אמר לי אם אני אהיה מוכנה לשים כיסוי ראש, אני לקחתי את זה כאילו, לקחתי את מה שהוא אמר נטו, כאילו כל מה שהוא אמר האמנתי שאני אעשה בלב שלם, וכאילו חשבתי רק על זה, לא פחדתי ולא... חשבתי רק על זה, אמרתי, זה הצ'אנס האחרון שלי בסיפור הזה. מי שברח ומותר הקדושים אברהם, יצחק, יעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, וכל הקהילות הקדושות והתורות, הוא יברך את השם הטוב. מיכל בניתה בת רבקה, השם יזכה אותה להתפקד בזרע של קיימה מהרה! ניסוי ראש הזה! השם יזכה אותה לגדל בנים ובנות לעבודתו להתברך! הגעתי הבית, לבית חילוני, בעלי חילוני. הגעתי עם כיסוי ראש, הוא היה בהלם. 3 ימים הבחור לא תפקד, ועם העדות שלי היום הוא שומר שבת. ומתפללים, היה לי מאוד קשה, כל העולם, מה קרה, השתגעת, מה קרה. הרבה לא קיבלו והרבה ממש ידדו אותי. כל המשפחה שלי מאושרים. קודם כל, חשוב שאני מאושרת היום. היום שבת זה שבת, אנחנו לא טלוויזיה ולא חשמל ולא סיגרות. תפילות, ברכות, הכל השתנה, ממש חיים שונים, חודש של רגיעה אמיתית. אני מציעה לכם, תחזרו בתשובה, אין דבר יותר טוב מזה. את מעדיפה שתהיה בבית שלך השכינה או השכנה? את יכולה להחזיק ילד ביד שיבכה.
כדת משה וישראל ועושה הכל, אין לי ילדים. איך אתה מסביר את זה שאלוהים נותן לה ולי לא? היא שואלת שאלה. היא אומרת איך מיפו יש נשים יהודיות רחמנא ליצלן שנשואות לערבים עם 16 ילדים וגרות בבנייני באר ואילו היא גרה בחולון והיא נשואה כדת משה וישראל ואין לה ילדים. אני בלי נדר מוכן לגלח אותך כל שני מורשים והציבור יענה אני, אבל אני מבקש ממך בקשה קלה קשה. אם תהיי מוכנה בעזרת השם יתברך ללכת בכיסוי ראש, אם תפתחו לי פתח בחוצו של פחד, אני אפתח לכם לפתחו של כולם בעזרת השם שאנחנו עוד כמה זמן נפגש ונהיה בברית. את מעדיפה שתהיה בבית שלך השכינה או השכינה? ילד ביד
לכן יהודים יקרים, מי שרוצה להתקרב לאבינו שבשמיים, הקדוש ברוך הוא מושיט לו יד ימין, ימינך פשוטה לקבל שווים. מי הערב רוצה לצאת לדרך, לקבל עליו עול מצוות, שיבוא כאן לבמה בעזרת השם יתברך, לשים ציצית וכיסוי ראש בעזרת השם. הראשונים שרוצים לשים ציצית, בכבוד. אמנון ובורא עולם מזמין אתכם לקלט את חינם. אחי, זכית, זכית. מלך חי וקיום, מלך מלך חי וקיום. שכז על דובים שמוסיף לכם בורה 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 אמונות סכו. שכז על דובים שמוסיף לכם בורה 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 אמונות סכו. שכז על דובים שמוסיף לכם בורה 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 הראשונה שרוצה לשים כיסוי ראש, הנה שם למעלה למסור לה כיסוי ראש. נגמרו 450 ציציות. איפה מחיאות הכפיים? שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני מ
לב טהור ועלי אלוהים ורוח נכון חדש בקרבי קראתי בכל לב עלי אליאל קרן, נולדתי במפלסים, התחנכתי במפלסים, רקע חילוני לגמרי, עזבתי את הקיבוץ. מה זה רקע חילוני לגמרי? רקע חילוני לגמרי, זאת אומרת שאין שום קשר לדת ישראל. גדלתי בקיבוץ בית השיטה, בקיבוץ. פעם לא הייתי קשור ליהדות. האמת היא שאני זוכר זיכרונות היום מהיהדות שהיה לי איזשהו קשר עם הקדוש ברוך הוא. אבל לא דרך, לא קשור לתורה ולא קשור ליהדות, רק משמועות ששמעתי על מצוות ודברים כאלה. שמי אלון, אני מקיבוץ אל קציר בעמק הירדן. מה אתה רוצה לשמוע? הלכתי לצבא, המסלול הרגיל כמו כולם הייתי בחיל האוויר, תכנן מטסים, אחרי זה יצאתי לקצונה ואחרי זה תקופה, הייתי תקופה בקיבוץ, אחרי הצבא הייתי תקופה בקיבוץ שנה ובמערך השנה הזאת, אחרי הצבא בעצם אדם מתחיל לחשוב מה הכיוון, לאן הולכים, מה צריך ללמוד, אולי נלך לאוניברסיטה החלום תמיד זה לנסוע לחו"ל, לטייל בעולם, לראות עולם ומישהו הציע לי, אמרו לי לפני שאתה נוסע לעולם, לראות העולם בהודו, סין בוא תראה, יש כוכבים אחרים פה בארץ גם יש סמינר, אמרו לי סמינר שאפשר להוכיח, מוכיחים שם שיש אלוקים. אני מנסה להסביר להרבה אנשים ששואלים אותי איך זה קרה, שהבן הגדול לפחות נולד כזה. אי אפשר לאחרת להסביר את העובדה שמגיל צעיר מאוד הייתה לו משיכה לדת. הוא נולד דתי. זה לקח זמן, פשוט עד שהוא נהיה דתי. הייתי בשריון, הייתי מפקד טנק ברמה ואחרי זה גמרתי לצבא, נסעתי לארצות הברית עבדתי בארצות הברית 3 שנים גם שם לא היה לי שום, כל התקופה הזאת לא היה שום קשר עם היהדות.
עד שמתי התחילה לי הערה, כי אני חושב שמה שקרה לי זה לא היה על דרך ההיגיון, פשוט על... פשוט נס מה שקרה לי, שקראתי לזה ספר שנקרא כוחו של תת המודע, שהוא ספר שבכלל איזה סופר אמריקאי, בכלל לא יהודי. הוא נותן שם עצות כמו משהו דומה לתפילה. היום כשחזרתי בתשובה אני יודע, זה דברים שדומים לתפילה, כמו לבקש מהתת המודע הזה, לבקש ממנו להשפיע עליך חיובי. וכשהתחלתי לבצע את הדברים ולפנות אליו ולתת המודע הזה ככה לפני השינה ובבוקר, הייתה לי הערה מאוד גדולה, מאוד פתאום הרגשתי שאני זורח, וכל הרבה מושגים מוטעים שחשבתי בקשר לדרך חיים השתנו לי דרך זה, וקדוש ברוך הוא זימן, ברוך השם, איזה בחור חרדי בקהילה במונסי, קוראים לו יוסי מזרחי, וסיפר לי כמה, לא הרבה, על גלגול נשמות ועל סיפורים של אנשים שהיו במוות קליני ועוד דברים של הייתי עמום, דברים שחשבתי, תמיד עמדו לי איפשהו בראש, אבל כי כל אחד שומע על זה איפשהו, אבל הוא סיפר לי ככה את זה ממש עם פרטים, ופשוט קיבלתי החלטה לחזור בתשובה. טוב, הגעתי לסמינר ו... קשה להיכנס לפרטים, אבל הוכיחו לי. פתאום אני מגלה שאני בצד ה... צד השני. תמיד חשבתי שה... מאוד הופתעתי, הדבר אחד שמאוד הופתעתי בסמינר, שתמיד חשבתי שאנחנו... החילוניים בעצם זה הנאורים, החושבים, אלה שבעצם הם מחליטים מה יהיה בחיים שלהם, הם ינבטו, הם יעשו את ה... הם עושים את החיים שלהם, לא מכתיבים מה לעשות מלמעלה. ופתאום בסמינר ראיתי, אחרי ששאלתי את השאלות הנכונות בעזרת הרבנים ששואלים את השאלות, אז פתאום ראיתי שבעצם זה הפוך. אלה ששומרים את התורה והמצוות, החרדים, מה שקראנו להם, השחורים האלה, הם דווקא אלה שיותר רוצים לברר מה זה החיים באמת, איך לחיות את החיים יותר טוב, איך לעשות את כל דבר, כל פרט בחיים, איך לעשות אותו בצורה יותר טובה לעצמם, יותר טובה לעולם. עכשיו פה בעצם התחיל המאבק, כאילו. אדם, טוב, אז אתה יודע את האמת, עכשיו נדלק האור, עכשיו מה עושים עם זה? הציעו לי פעם ראשונה שהם לימדו בישיבה, אני נרתעתי. אמרתי, מה, ומה עם הלימודים, כל מה שהם צריכים לדעת, איך הם יצאו לחיים? היום אני יודע שאני פשוט חשבתי דברים לא נכונים, עשיתי שטות. הייתי צריך להסכים לזה הרבה לפני. לא ניסיתי להתנגד, בהתחלה ניסיתי להתנגד, אחרי זה רציתי להיות בטוח שהם רוצים. הרב אורי זוהר התקשר אליי הביתה בדיוק באותו יום שאני שאלתי את הבן את השאלה האחרונה אם הוא באמת באמת רוצה ללמוד בישיבה, ושהוא אמר לי כן, ואני אמר לו אם ככה אתה הולך ללמוד בישיבה, בדיוק התקשר אליי הרב אורי זוהר ושאל אותי למה אני מתנגד, אז הסברת לו שהוא מתפרץ לדלת פתוחה, בדיוק עכשיו הסכמתי. אני אבא של רז ועידן קרן. כן, שלום וברכה. שלום. היום בן 15, המסלול שלו ברור, הוא רוצה להיות רב, והוא יהיה רב, ואני אעזור לו. משהו כן הציעו לי ש... שקיבלתי זה ללמוד בעצם שעה, היה אברך יהודי יקר מרכסים, שבמסירות נפש היה מגיע כל מוצאי שבת לקיבוץ. התחלה, כל כך הבינו, מה פתאום איזה מגיע חרדי לקיבוץ, ו... אז הוא אמר שמגיע לאלון ללמוד איתו, וככה התגלגל, למדנו קצת, כל לימוד כזה מאוד הוסיף, הרגשתי ממש התעלות, כל לימוד כזה הרגשה מרוממת וסיפוק אדיר שבחיים שלי לא הרגשתי, וזה היה סך הכל שעה בשבוע, זה הכל, לא יותר מזה, אבל לאט לאט כל
סביב השעה הזאת הסתובב כל השבוע, הייתי חושב הרבה על, על מה שהוא אמר לי בשיעורים, וסוף, אחרי, כמובן, אחרי הפגישות שהיו לי עם אותו אברך, שאני אפשר להגיד שאני חייב לו את החיים שלי בעצם, הוא אמר לי, אני אמרתי לו, תשמע, אני רוצה להגיע ללמוד, אני רוצה ללמוד תורה. הוא אמר לי, יש ישיבה, ישיבת נתיבות עולם בבני ברק, ושם זה אנשים שחוזרים בתשובה כמוך, אנשים שעשו צבא, אנשים ש... הרבה קיבוצניקים, טייסים, יש יוצאי סיירות, יש שם הכל טוב. היי. איזה הפתעה. שלום, מה נשמע? שהיה לי הרבה עזרה מהקדוש ברוך הוא כשחזרתי בתשובה שממש איבלתי את כל מה שחשבתי, את כל הדברים שהיו לי לפני זה, הבנתי שזה הכל הפוך ומיד החלטתי לרוץ לישיבה, זה היה לי מאוד פשוט. אני בכלל לא, אולי קצת כמה, איזה שבוע ראשון חשבתי, עוד לא ידעתי בכלל מה זה, בהתחלה שחזרתי בתשובה אמרו לי, יש רק קצת מצוות, אתה לא צריך לעשות הרבה, בוא להתפלל רק טיפה. אבל שהבנתי שזה מה שזה אומר, אמרתי, אני הולך על הכל. מה קורה? תשמעו עם התורה, עם התורה. להורים קשה להסביר, בכלל קשה להסביר הדרך הנכונה, רק לקבל הם מקבלים כי הם רואים שטוב. טוב, הם רואים את האור הנשב על הפנים, הם רואים שיותר טוב לי. קשה להם להאמין, כי העולם החרדי נראה מאוד שחור וזה. אבל מדחת לחליפה, מישהו מכיר קצת את הבן אדם, רואה שהבן אדם מאושר והוא שמח וטוב לו, והוא לא רוצה דברים אחרים, טוב לו איפה שהוא נמצא. לא מבינים איך זה קרה, ואנחנו לא מאמינים, ואנחנו לא אנשים דתיים. ויחד עם זה, עמוס הוא אדם מבוגר, וכשהוא החליט ודעתו נחושה בעניין הזה, הבנו שאין לנו ברירה, ואם אנחנו רוצים שלא לאבד את הקשר עם עמוס, אז אנחנו חייבים לקבל אותו כמו שהוא. בהתחלה היה לי המון מתח עם עמוס, מכיוון שלא קיבלתי את הדרך שלו, וניסיתי לעשות את הכל על מנת שהוא יחזור בחזרה. שיחזור בחזרה אלינו, וראיתי שזה לא הולך וזה רק גורם לאימותים בלתי רגילים. אני חושב שהדבר היחיד שנכנס ללב זה היה ממש ככה שאחרי שהתווכחנו ככה איזה פעם, וזה ממש ככה היה ויכוח חריף, אז אני קצת הזלתי דמעה, אז זה נכנס קצת ללב. אנחנו הפסקנו באיזשהו שלב להתווכח, אבל המשכנו לדון בנושאים. וכשאנחנו דנים בנושאים זה כדי לשמוע אחד את השני, ובין שאתה משתכנע או בין שאתה לא משתכנע, אתה דן בנושא, ועל ידי זה אתה יותר מבין. עמוס מאוד גם ביקש מאיתנו שאנחנו נצא לסמינר. לסמינר לארבעה ימים, ואנחנו יצאנו לסמינר הזה, ואנחנו מאוד מאוד חששנו מהסמינר הזה, זה היה בזיכרון, ואנחנו יצאנו בגלל שעמוס ביקש מאיתנו. והיו לי חששות, במיוחד לי, היו לי חששות מאוד מאוד כבדים. אני באתי לסמינר, נכנסתי למלון וראיתי שבתוך המלון אין טלוויזיה ואין רדיו ואין כלום. ואני אמרתי לאורי, אני לא נשארת פה אפילו רגע אחת, אני נוסעת הביתה. ואורי אמר לי, בואי נחכה ונראה מה יתפתח פה. והיו לנו ארבעה ימים ממש מרתקים, לא הטלוויזיה הייתה חסרה ולא הרדיו, והיה מעניין, והעבירו את זה בצורה מאוד יפה, כי רצינו קצת לקבל מושג, רצינו לדעת לאיזה עולם עמוס נכנס. וזה היה יום חדש עוד בקוסקוס של קוסקוס של בדאקס. זה שכה, מעולה, יפה. כתוב כאן בדאקס. מה, הביאו את זה מהקיבוץ? כן, מביאים למשק, אבל אז לא היה. אחרי ראיתי שאתם הבאתם, אז שאלתי את יעל, אם יכולה להביא. מצוין, יפי. כשחזרתי מהישיבה, אז אמא שלי ישר הביא אותי לארון, אמרה לי, תשמע, זה הארון שלך. דברים בדציים, יש לך עוגיות, סכום חד פעמי וזה, לא הייתי אוכל כלום, דווקא, רק קופסאות, מרגנו את הכל וזה, ואמרו, אם זה טוב לך, זה טוב לנו. אבל אני זוכרת שהיה לומד, אחרי הסמינר היה פה, ב-
בחורות שקראו לו ארז, אחד שהיה בא ללמד אותו, רכסים, מה משהו? רכסים, כן. והוא היה חוזר מהשיעור כל כך מאושר, אז עוד עבד בקיבוץ, ואז עוד נסע, הוא רק התחיל עם החזרה בתשובה, ואני ראיתי את האושר שלו בעיניים וחום מבסוט, אני ממש, היה לי טוב מזה. היו כאלה שגיחכו, אמרו, מה זה, יש אחד בא הנה עם כובע ללמד את אלון, בא לבקר את אלון, מי זה וזה. היו כאלה שגיחכו, והיו כאלה שקיבלו את זה, ובסך הכל, הרוב קיבל את זה יפה, ויש כאלה שגם שאלו, מה קרה לו, מה, הוא השתגע פתאום ללכת חזרה בתשובה? גיליתי להפתעתי דבר מאוד מדהים, שאני, ברגע שככל שאתה יותר מתקדם, אתה עושה יותר צעדים, אז אנשים יותר מקבלים את זה. פתאום אתה רואה גילויים, גילויי הערצה קצת. אנשים אומרים לך יישר כוח, איך אתה הולך נגד הזרם, אתה מצליח, אפילו שצוחקים עליך וזה, אל תשמע להם, אפילו כאלה שאמרו, תלך בדרך הזאת וזה, אנשים חילוניים לגמרי שלא ידעתי שיש להם קשר ליהדות. מה שבעצם הכי פחדתי זה הקשר המשפחתי שהתנתק. אנחנו הרגשנו שאלון מאוד מעוניין, גם הישיבה, גם הרבנים, כל נגיד שהיה איזה אירוע או מה, כמו החתונה, לפני החתונה שלו, המפגשים והאבות וכל ה... בגלל שהם יחד איתנו. זאת הייתה חתונה אדירה. רקדו ושרו ואנחנו מאוד התלהבנו. הרי את מקודשת לי בטבעת זו, כדת משה וישראל. הרבה חברים אמרו שהחתונה הייתה משהו אחר, רקדו שם במעגלים והיה שמחה גדולה. אותי זה מאוד שמח שאנשים ראו שאפשר אחרת, אפשר לחזור בתשובה ואפילו לשמור על קשר טוב עם ההורים ולשמור על קשר עם החברים. זו שאלה של רצון, זו שאלה של רצון. ברור לי דבר אחד, אחרי שהבן הגדול פתח לי גמרא והראה לי דברים, שיש משהו בדבר הזה. זה משהו שאני לא יכול לדבר עליו עכשיו, כי אני צריך לשבת וללמוד אותו. אבל הטענה שזה איזושהי השקפת עולם מלפני 2,000 או 3,000 שנה שעבד עליה הכלח, זו טענה קצת מוזרה. כי גם המדע היום מגלה לאחרונה דברים שכבר בגמרא כתובים לפני 2,000 שנה. אז בואו נבדוק. ואני ממליץ לכל האנשים, תבדקו. כשאתם אומרים, אנחנו לא מאמינים, תלמדו במה אתם לא מאמינים. ואם הוא שולט בעצמו ונדבק בבוראו, ומשתמש מן העולם רק להיות לו לסיוע לעבודת בוראו, הוא מתעלה, והעולם עצמו מתעלה עמו. מה כתוב לנו פה? וואו, איזה יופי של דברים. ראינו שעמוס בעצם מרוצה בדרכו, ואנחנו מאוד שומרים על קשר, ואני חושבת שכמעט כל יום או כל יומיים יש בינינו שיחות טלפון, ועמוס הוא חלק מאיתנו. אלון, הוא לא כפה עלינו ואמר, אמא, את צריכה ככה וככה, את צריכה ככה וככה. אמר לי, אמא, מה שאת יכולה תעשי. אבל אם תקראי פרק בתהילים, תאמין לי, אמא, זה יצא לך נורא טוב. ובאמת אני קוראה פרק בתהילים, ואני אומרת שזה ממש עושה לי את היום. והרבה פעמים הייתי לפעמים מצב רוח לא טוב, הייתי קוראת כל בוקר את ה-18 ברכות וזה, וזה עשה לי טוב. זה נותן חוזק.